טוב, ערב טוב, נשים יקרות, ראש חודש טוב, בשורות טובות בעזרת השם, ראש חודש אלול, יש לנו חודש הרחמים והסליחות בעזרת השם, שנתבשר כולנו בשורות טובות עלינו ועל כל בית ישראל, שהקדוש ברוך הוא ירחיק את השקר מאיתנו, ויעזור לנו לעשות תשובה לפניו, שנהיה כמו שכתוב בפרשת השבוע של השבוע, פרשת שופטים, תמים תהיה עם השם אלוקיך, שבעזרת השם שנוכל להיות ישרים עם הקדוש ברוך הוא ועם אדם. לא מספיק להיות ישרים עם הקדוש ברוך הוא, צריך להיות גם ישרים עם בני אדם. אז אני מאחלת לכולנו שיהיה לנו את הכוח להיות ישרים עם עצמנו, שאנחנו לא נשקר לעצמנו, אנחנו משקרים לעצמנו, אנחנו משקרים לקדוש ברוך הוא, שהוא יודע הכל, ונהיה ישרים עם הקדוש ברוך הוא ואדם. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אנחנו נעביר את השיעור היום, רובו יהיה על חודש אלול, ונקשור קצת מחודש שופטים לחודש אלול. אז אתם תראו, זה במהלך השיעור יהיה. השבת הזאת זה שבת שופטים. אנחנו בשעה טובה, זה יוצא יומיים ראש חודש. היום היה ראש חודש ומחר זה ראש חודש. ואנחנו כבר נדבר מהספר של בני שכר. אנחנו נדבר, אתם זוכרים שאמרת לכם שבראש חודש צריך לכוון במוסף של ראש חודש את שם השם הנכון, את הצירוף הנכון? אז אני אתן לכם היום דברים שקשורים לחודש אלול, שקשורים באותו פסוק, מבני שכר בלי נדר בעזרת השם. אבל אנחנו נתחיל קודם כל בכל מיני מנהגים והלכות של חודש אלול. אז אנחנו נתחיל בזה. אני רוצה לומר לכם, אתם יודעים שבכ"ה באלול נוצר העולם. התחיל, אומר המדרש, אומרת המשנה, שבכ"ה באלול התחיל הקדוש ברוך הוא לברות, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והאדם נוצר באלף תשרי. את האדם הוא יצר, יום שישי היה א' תשרי. תראו, כ"ה באלול, כ"ו, כ"ז, כ"ח, כ"ט, א' תשרי, זה יום שישי, נוצר האדם. אז אני רוצה לומר לכם, א' תשרי נוצר האדם. אנחנו יודעים, כתוב ככה, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, כך אמר הקדוש ברוך הוא, כך כתוב בבראשית. ואז אנחנו יודעים, אנחנו אומרים ביום הראשון, ביום השני של תשרי, זה יומיים, אומרים לנו, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, ובריות בו ייפקדו. זאת אומרת שראש השנה זה יום הדין הגדול. בראש השנה כל ברואי העולם, כל האנשים בעולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא ונידונים, כולם, אנחנו הגויים, כולם עוברים. אנחנו, מה עם ישראל עושה? לפני ראש השנה הוא ממרק את עצמו, הוא מכין את עצמו, הוא צריך שהנשמה תהיה אמיתית. חלילה וחס לא תשנא בן אדם שנאת חינם ולא תפיץ דיבה ולשון הרע על מישהו. הוא צריך להיות אמיתי עם עצמו בכדי שיוכל לנקות את עצמו. אי אפשר למרק בלי להיות אדם נקי עם עצמו ואמיתי עם עצמו. מתי אדם יכול להיות אמיתי עם עצמו? כשהוא נמצא בשקט ואין את הילדים ואין אף אחד סביבו, הוא יושב עם הקדוש ברוך הוא ואומר, הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם שאם עשינו משהו לא טוב במהלך היום ואנחנו לפני שמגיע הערב עושים עליו תשובה, אנחנו מתפרקים. הקדוש ברוך הוא מוותר לנו, סולח לנו, נותן לנו אפשרות, פותח עוד דרך. אם עבר הלילה ולא עשינו את זה, מאוד קשה לעבור על זה לסדר היום מהבחינה של הקדוש ברוך הוא. לכן כל לילה תשבו, נשים יקרות, צריך לשבת בבית, לחשוב בן אדם עם עצמו, מה עשיתי לא טוב, במי פגעתי היום, במה עברתי על המצוות שלך הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם, אני אומרת לכם, נשים יקרות, שבאלף השביעית כשמגיע משיח, מי שישאר אחרי כל החורבן, מי שישאר לתקומה הגדולה בביאת המשיח, יישארו אלה שדבקו בשם באמת, תמים תהיה משם אלוקיך. אלה שהיו צבועים, שמה שיש להם בפה אין להם בלב, הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות. אדם רואה לעין והקדוש ברוך הוא ללבב. אז אדם יכול לעבוד על הבריות. לכן אומרים, לכן כתוב, בדיוק בפרשה הזאת כתוב, תמים תהיה עם השם אלוקיך. שימו לב, זה לא סתם, השם זה מידת הרחמים, ולוקח מידת הדין, זה דין וזה רחמים. הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיב טוב, אם לא תהיה תמים איתי, אני במידת הדין אסתכל עליך. אני יודע בדיוק מה אתה חושב, מה הכוונות שלך. תדעו לכם, נשים יקרות, אלה ממש הזמן עכשיו שאדם ימרק את עצמו. ואנחנו נעבור דבר דבר, ואני אסביר איך למרק ומה אנחנו עושים בחודש הזה. אנחנו נעבור את זה בשלבים ביחד. לכן אני אומרת לכם שוב, היום ראש השנה הוא יום הדין הגדול, הוא יום תרועה, יום שבו תוקעים בשופר, כי זה יום תרועה, זה מצווה דאורייתא.
אני רוצה לומר, סליחה? אני רוצה לומר לכם, אנחנו עכשיו נמצאים מבחינת, אנחנו נמצאים במעמד שנקרא מבחינת היכון לקראת אלוקיך ישראל. אנחנו מתחילת חודש שלול, אנחנו מבחינת היכון לקראת אלוקיך ישראל. הקדוש ברוך הוא נמצא בינינו בחודש שלול. הוא ממש מסתובב, כל שערי תשובה נפתחו. תמיד אומרים ששערי דמעה לא ננעלו, לא ננעלו. כשאדם בוכה לקדוש ברוך הוא השערים האלה לא ננעלו, אפילו שם זה הסתר פנים. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שבכל הסתר פנים יש מידה של חסד. בכל מידה של חסד יש דין, בכל דין יש חסד. אנחנו נדבר על זה בפרוטו בהמשך. לכן אנחנו, כשאנחנו עכשיו צריכים להכין את עצמנו, אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא מסתובב בינינו. זה הזמן לעשות תשובה, אל תתביישו. על דברים אפילו הכי גרועים שאנחנו מרגישים בושה, כבר נעשו, כבר עשינו אותם. אז צריך לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא בחרטה. לא מספיק חטאנו, אבינו, פשענו, לדפוק על החזה, זה לא מספיק לדפוק. אלא צריך שהדפיקות האלה לא יהיו מפה וחוץ, אלא ייכנסו פנימה עמוק עמוק לעורר אותנו לתשובה בחודש שלול. כי חודש שלול זה חודש הרחמים והסלחות. למשל, למה הדבר דומה? יום אחד היה מלך שהחליט לבדוק מה קורה בממלכה שלו. פשט את בגדי המלך שלו והתחיל להסתובב בין האנשים. הלך לעיירה אחת, ראה שם מסבא, נכנס פנימה, ישב במסבא וישב לידו בן אדם. ודיבר איתו, הוא לא ידע שיושב לידו המלך, והתחיל לשטח את צערותיו, אבל הוא לא רצה להראות לו כאילו מה באמת מעיק אליו ומה הוא עשה ומה הוא לא עשה, אז הוא צמצם במה שהוא שיתח לפניו. אמר מספר מילים מועט. כשהלך המלך וחזר לכס המלכות, הוא קרא לאותו אדם. חזר, הגביש לעצמו את הבגדים, וראה אותו אדם שהוא, זה היה המלך, המלך עמד לפניי. איזה הזדמנות הייתה לו, אומר, אתה יודע, אני עמדתי לפניך ושאלתי אותך, מה חסר לך? מה רע לך? ואתה ניסית להציג את עצמך כבן אדם אחר, ולא אמרת לי באמת מה חסר לך ומה רע לך. אם היית אומר לי באותו רגע, זה היה שעת רצון. הייתי ממלא את כל משאלות לבך. מה שהיית צריך? כי באתי על מנת לעזור לכולם. מי שביקש ממני עזרת, נפתח לו השער, עזרתי לו. ישב ובכה אותו אדם, תפס את הראש שלו בין שתי ידיו, והתחיל לבכות, אמר לעצמו, אוי ואבוי, המלך עצמו היה כאן, ואני לא ביקשתי את מה שהייתי צריך לבקש. אותו דבר זה חודש שלול. חודש שלול זה חודש של 40 יום להכנה, על מנת שאנחנו נקבל את על מנת שאנחנו נקבל מהקדוש ברוך הוא רחמים וסליחות. ו-40 יום, למה 40 יום? כי מאחר ומשה רבנו, כשהוא ירד עם הדיברות, עם עשרת הדיברות הראשונות, עם שני לוחות הברית, היה אז י' זין בתמוז. אתם זוכרים י' זין בתמוז? 17 בתמוז? ואז נשברו הלוחות. שבר אותה משה רבינו, שבר את הלוחות. ולמה שבר? כי ראה את עם ישראל מחוללים מסביב לעגל הזהב. גם היום אנחנו מחוללים מסביב לעגל הזהב. ומי זה עגל הזהב היום? זה לשון הרע. זה הקינה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. זה הכסף, הרדיפה אחרי הכסף. זה הזנות, כל זה, זה נקרא עגל הזהב. כל זה נקרא עגל הזהב. אז היום, מה אנחנו שונים מאז? אנחנו שונים מאז שאנחנו קיבלנו תורה ואנחנו נמצאים בפתח של ימות המשיח. אנחנו ממש נמצאים פה. המשיח כבר נמצא פה, אנחנו ממש נמצאים בפתח. אנחנו עקבד המשיח, אני אמרת לכם בשיעור הקודם, אנחנו ממש נוגעים בזה. עכשיו, אם אנחנו, עם ישראל ינצל כשהוא עושה תשובה, אליהו הנביא מגיע על מנת לעורר אותנו לתשובה. הרהור של תשובה לא מגיע מאליו. אם אדם בא מדבר איתכם וגרם לכם לחשוב שאולי עשיתם משהו לא טוב, זה לא בא מאליו. זה צריך להודות לקדוש ברוך הוא שהביא אותו לכם. זאת אומרת, זה אליהו הנביא, יש שם קרוב אליכם, נתן לכם הרהור תשובה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה להציל אתכם באחרית הימים, זה לא לחינם, כי מי שינצל באלף השביעית זה רק מי שדבק באמת, בכנות, מתוכי תוכו, אין לו רק יראת שמיים חיצונית אלא היא פנימית, הוא לא רק מחופש להיות דתי אלא הוא באמת דתי, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא מבפנים, הלב שלו והפה שלו שווים, אלה ינצלו ואלה שרצו לדבוק בקדוש ברוך הוא, באמת רצו, לא כי הקדוש ברוך הוא בוחן, כל אחד יעמוד לדין, הוא בוחן ליבות וכליות, לחודי חודה לא יידח ממנו נידח. אלה שבאמת רצו, רק לא ידעו איך ולא ידעו איך, אבל רצו, והקדוש ברוך הוא בחן אותם וראה שהם באמת רוצים, אלה גם ינצלו. אלה אנשים שינצלו, וכל היתר פשוט יישרפו באש שהקדוש ברוך הוא יביא.
לכן נשים יקרות, אני כבר הקראתי לכם, שימוקו העיניים בתוך החורים, הבשר יהפוך להיות נוזלים. תדעו לכם נשים יקרות, שכל מה שכתוב בנבואות הוא אמיתי, שלא יספרו לכם סיפוחים, ולא יגידו לכם, אל תשימו לב, בינתיים אנחנו חיים בסדר, בטכנולוגיה מפותחת, בואו נשב בניחותה, לא נשב בניחותה. כל מה שהיה לפני מלחמת העולם השנייה, חוזר על עצמו היום. אם תסתכלו ממש צעד אחרי צעד, אתם רואים את זה. זה כאילו, זה לא להאמין. זה לא להאמין שההיסטוריה חוזרת כל כך מהר. לא יבש החלב על השפתיים, לא עברו 70 שנה, לא עבר שנות דור מאז השואה, והכל חוזר ממש שלב אחרי שלב. תסתכלו טוב מה קורה סביבנו. תראו מה קורה. אנחנו אפילו, שלא נדע מצרות, שמעתי שאיזה יהודי אחד בארץ ישראל כתב ספר על שאנחנו עם ישראל, מי אנחנו בכלל? שלא נדע מצרות, תדעו לכם, נשים יקרות, ככה היה לפני השואה, שאם אני זוכרת נכון, השם של הרב היה רב רפורמי בשם גרג, שכתב שולחן ערוך חדש, והתיר ליהודים להתחתן עם גויות. ואז אמר הרב סלנטר, וזה עוד הרבה לפני השואה, הוא אמר, מי שכתב שולחן ערוך כזה, יום אחד יבוא הגויים ויכתבו שולחן ערוך, ולא ייתנו ליהודים להתחתן עם הבנות שלהם, ויעשו, שלא נדע מצרות, רצח, כלומר, את הרצח של היהודים כשולחן ערוך. וככה באמת היה, שלא נדע. אז בכדי שלא נחזור על אותם טעויות, אנחנו, מה קורה? יצרה גורם לנו להרגיש סיפוק ברגע. עכשיו טוב לי, אז אני לא צריך לחשוב על מה יקרה מחר. אבל אני חייב לחשוב על מה שיקרה מחר. כי אני לא יודע מתי תהיה דפיקה על הדלת. מתי תבוא הרעה, מתי תפרוץ הרעה. אף אחד לא יודע. אבל ברגע אחד, בשנייה, את יכולה לפרוץ הרעה. ויש לנו ילדים ונכדים ונינים שיהיו בריאים. אז זה לא רק אנחנו, אנחנו צריכים לחשוב על מי שגם בא אחרינו. מאוד חשוב שאנחנו נזכור את זה, בייחוד בחודש אלול, כי עכשיו הקדוש ברוך הוא נמצא בינינו, הוא מהלך בינינו, אז זה הזמן לעשות תשובה. ואין ישראל נגאלין אלא הם עושים תשובה. לכן אליהו הנביא בא להשיב לב בנים על אבות בפירוש, ולב אבות על בנים ולב בנים על אבות, מאחר ואליהו הנביא מעורר לתשובה. הוא יעורר כל אחד ואחד. אם קיבלתם הרהור תשובה, תדעו לכם, המקור זה אליהו הנביא. אם הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם, אומר, אני את הנשמה הזאת רוצה להציל, הוא יציל אתכם בזה שייתן לכם הרהורי תשובה. ייתן לכולנו ולכל בית ישראל, שנחזיר את עצמנו בתשובה לפני שיקרה חלילה וחס משהו. שאנחנו נהיה, הראיתי לכם, שלא נגיע בכלל לגלות חמישית. שהקדוש ברוך הוא יגדע, כמו שהוא גדע, עם האבן שלא הייתה ליד, אתם זוכרים בחלום של נבוכדנצר מלך בבל, עם האבן הזאת, שהוא זרק על הרגליים של, של, של הדמות, ככה הקדוש ברוך הוא יערוס את כל הדמות הזאת, את כל האיבים שלנו. כן יבדו כל אויביך השם, אמן כן ירצו. אז אני רוצה לומר לכם, לקח את לוחות הברית משה רבינו ושבר אותם בי"ז בתמוז, ואז ירדה שכחה לעולם. עכשיו אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בחודש אלול, בראש חודש אלול, קרא הקדוש ברוך הוא, א' אלול, קרא הקדוש ברוך הוא למשה שוב לעלות להר סיני. במשך 30 יום היה שם כל חודש אלול, ואז עוד במשך 10 ימים עד י' בתשרי. ביחד זה 40 יום, היה שוב 40 יום ו-40 לילה בהר סיני. הר סיני בשמיים. הוא עלה להר סיני ומשם הקדוש ברוך הוא לקח אותו. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, 40 יום ו-40 לילה. ואז הקדוש ברוך הוא הוריד אותו, ירד בי' בתשרי, ביום הכיפורים, ירד משה רבינו עם הלוחות השניים, והקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל, ואמר לו, סלחתי כדבריך. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, כל ה-40 יום האלה, מא' באלול עד י' בתשרי, ועד הושענא רבה, ואני אדבר על זה בשיעורים הבאים, עד הושענא רבה, זאת אומרת, עד היום האחרון של סוכות, הושענא רבה, זה ימים של תשובה. ומאוד חשוב עכשיו לעשות תשובה בימים האלה. אני רוצה לומר לכם, חודש אלול מרומז בשיר השירים. כתוב, אני לדודי ודודי לי. אני לדודי ודודי לי. תראו נשים יקרות. ראשי תיבות זה אלול. תסתכלו. ראשי תיבות, אתם רואים? אלול. עכשיו אמרתי לכם, 40 יום אנחנו עושים תשובה, נכון? מראש חודש אלול עד יום כיפור. תסתכלו נשים, תסתכלו נשים יקרות כמה זה יפה. איפה אנחנו רואים את 40 יום? בשיר, תראו כמה היו חכמים אז, איזה חוכמה הקדוש ברוך הוא נתן להם. אם אנחנו מסתכלים, אני לדודי ודודי לי, כל הסופי תיבות זה יודים.
כמה יהודים אתם רואים כאן? 40 10, יוד זה 10 כפול 4 זה 40 יום. תסתכלו כמה מכאן מגיע מנהג של הספרדים יוצאי עדות המזרח. הם מתחילים סליחות מחודש אלול, מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. שתדעו לכם נשים יקרות, כאן מתחיל מנהג הספרדים של מנהג עדות המזרח. לעומת זאת אשכנזים מתחילים סליחות, אשכנזים מתחילים סליחות ממוצאי שבת שלפני ראש השנה. עכשיו אם ראש השנה הוא פחות משלושה ימים, כלומר אם זה יוצא נגיד ביום שני או ביום שלישי, אז הם מתחילים משבת שלפני השבת שלפני ראש השנה, שצריך שיהיה יותר ימים, צריך, כן. לכן אם יוצא ששבת, לכן יוצא שהם מתחילים בעצם משבת שלפני ראש השנה. אתם יודעים איזה שבת זאת בדרך כלל? השבת הזאת זה פרשת ניצבים. תדעו לכם, הפרשה הזאת זה פרשת, בדרך כלל פרשת ניצבים. וכך, ותראו מאיפה הם הגיעו למנהג הזה, תראו כמה זה יפה. הכל נמצא בתוך המקור. והם הגיעו, אתם, כתוב, אתם ניצבים, אתם, מפרשת, אתם ניצבים, ככה, אתם ניצבים כולכם, היום כולכם, לפני השם אלוקיכם. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תסתכלו. אתם ניצבים היום בגימטריה, בגימטריה זה לעמוד לסליחות. זה נדמה לי 694 בגימטריה. לכן, מכאן מגיע המנהג של אשכנזים. בפרשת ניצבים, אתם ניצבים היום, בגימטריה זה בדיוק לעמוד לסליחות. איפה אנחנו ניצבים? היום, היום, כולכם לפני השם אלוקיכם. כלומר, הקדוש ברוך הוא נמצא מולנו, והוא זה שבוחן ובודק אותנו בציציות. כי לא ידח ממנו נידח. והמנהג הוא כאן ממש מאתם ניצבים. אז תראו כמה זה יפה, כל המנהגים יש להם אסמכתא בתוך המקרא. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אנחנו ממשיכים, אנחנו רואים, כתוב כך, רק שנייה, אני רוצה לומר לכם שעכשיו כשאנחנו עומדים ביום הדין, כתוב שכל אדם צריך לעשות לו פרקליטים, פרקליט טוב, וחלילה וחס לא צריך פרקליט לא טוב. אנחנו במסכת אבות כתוב כך, כל העושה מצווה אחת קונה לו פרקליט אחד, וכל העושה עבירה קונה לו קטגור אחד. זאת אומרת שאנחנו צריכים לגרום לעבירות לרדת ולהעלות את המצוות שלנו. אתם יודעים מה זה לחטוף מצווה? רק אדם חכם יודע לחטוף מצווה. יש לכם מצווה נקראת בדרך, תעשו אותה. לא לחשוב פעמיים. להיות נחמד לבן אדם, תעשו את זה. מה שצריך לעשות, תעשו. ותדעו לכם, נשים יקרות, גם מצווה להוכיח תוכיח. אם חלילה וחס, אתם רואים שאדם עשה משהו לא טוב, לא לבזות אותו ברבים חלילה, אבל מצווה להוכיח. הוכיח תוכיח ולא תישא עליו חטא. מצווה להעיר לבן אדם, עשית משהו לא טוב, זה הזמן לעשות תשובה עכשיו. תתעורר, כולנו צריכים להתעורר. כולנו רק בני אדם צריכים להתעורר עכשיו בזמן הזה. אני רוצה לומר לכם איך בעצם מעבירים את רוע הגזרה. כתוב, הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אז אני אכתוב לכם את הפסוקים שיוצאים ממש מתוך כתוב כך. הוא תשובה. ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. תסתכלו נשים יקרות, קודם כל לפי המשפט אנחנו רואים פה שלושה בבים. אם תכפילו את שלושת הבבים, בב זה שש, אז שש כפול שלוש שווה חי, 18 חיים. תדעו לכם, זה מביא חיים. ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. איך אנחנו מגיעים לזה? וכל זה קשור לחודש אלול. איך זה קשור לחודש אלול, נשים יקרות? כתוב בספר דברים, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. כאילו לעשות ממש מילה ללב. אנחנו נסביר את זה עוד מעט למה דווקא עלה. אז אם תסתכלו כאן, ומל השם אלוקיך, ומה לשם אלוקיך את לבבך, אם אתם תסתכלו.
ואת לבב. אתם רואים חודש אלול? זה תשובה. גם זה, זה בתוך ספר חומש דברים. אנחנו רק ממשיכים, אנחנו רואים כתוב. ומעל השם אלוקיך, את לבבך ואת לבב זרעך. לא, שבגע עגול, אסד, מה יצא? אלול, אלף, ועמד, ועב, למד, זה הכל אלול, זה הכל מספר חומש דברים. עכשיו בתפילה אמרנו, אני לדודי, אני לדודי, ודודי לי. אני כבר הראיתי לכם איך פה נמצא אלול. נמצא כאן אלול, אבל למה זה נקרא תפילה אני לדודי ודודי לי? כי אם אני לדודי, אם אני עצמי התעוררתי לקדוש ברוך הוא, אם יש התערות הדלטטה, זאת אומרת התעוררות כאן בעולם הזה, ודודי לי יש התעוררות למעלה לקדוש ברוך הוא, יש התערות דלאלה כאן, יש התעוררות של הקדוש ברוך הוא כלפיי, אם אני מתעורר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מתעורר כלפיי בחזרה. זה בשיווי משקל, אבל אני צריך לעשות את הצעד הראשון. תדעו לכם שכל דבר, אם פה מלמטה, אם כאן מלמטה אנחנו מתעוררים לתשובה, למעלה נפתחים לנו כל השערים, פותחים לנו צינור של שפע. כל השערים נפתחים לנו. ואני רוצה לומר לכם שהדבר השלישי הוא, ומשלוח מנות, זה הצדקה, ומשלוח מנות, צדקה כאן, ומשלוח מנות, איש לרעהו, ומתנות אביונים. זה על מצוות, כן, כי זה מצוות צדקה, אבל תראו איך היא מרומזת בחודש אלול. אם איש לרעהו ומתנות, איפה זה? לאביונים, שכחתי את הלמד פה. ומתנות לאביונים. והלמד פה, אתם רואים את חודש אלול? תסתכלו כמה זה יפה. אלול. וזה מצוות הצדקה. אז תדעו לכם, תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. זה הזמן לעשות תשובה, זה ממש הזמן לעשות תשובה, זה הזמן להתעורר. ואל יגיד אדם לעצמו, אבל בעצם אני עשיתי כל כך הרבה חטאים, אז איך אני, בשביל מה לי להתעורר עכשיו? בלאו אחרי הקדוש ברוך הוא לא יעזור לי, אל תתנו לי הצרה להגיד את זה. צריך לקום, כי בכל שנייה שהאדם חוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו. לכן מאוד חשוב, מתי אדם לא מקבל, מתי הקדוש ברוך הוא לא מקבל? את אלה שמחטיאים את הרבים, שלא נדע מצרות. מי שמחטיא את הרבים, אין מספקים בידו לעשות תשובה. זאת אומרת, מי יכול להחטיא את הרבים? אני אתן לכם דוגמה. מי שמחטיא את הרבים זה לדוגמה אדם שמקנה באדם ומוציא עליו לשון הרע. ואתם יודעים מה עושה לשון הרע? יום אחד באה אישה אחת, באה לרב, וביקשה ממנו סליחה ומכילה, שהיא אמרה לו, תשמע רב, אני לא יודעת מה לעשות, אבל אני דיברתי על פלוני בן פלוני, ודיברתי לא טוב על אותו אדם. ואני רוצה לומר לך שאני רוצה לבקש ממנו סליחה, ואני לא יודעת איך אני אעשה כפרה על מה שעשיתי. אמר לה הרב, אני מבקש ממך, לכי הביתה ותביא לי כרית נוצות. טוב, הלכה הביתה, הביאה לו כרית עם נוצות בפנים. נוצות, פדרז. כרית נוצות. אמר לה עכשיו בואי, עלה למקום גבוה, אמר לה בואי נחתוך את הכרית, תחתכי את הכרית ותביא לה נוצות לעוף. הרוח העיפה את כל הנוצות מתוך הכרית. אמר לה עכשיו תרדי למטה ולכי לאסוף את זה. לכי לאסוף את כל הנוצות. אז היא אמרה לה, אבל אני לא יכולה לאסוף את זה. הוא אמר לה, ככה זה לשון הרע. כשאדם מוציא לשון הרע ומעביר אותה הלאה, ובדרך כלל תדעו לכם זה מקנאה וצרות עין, אין לזה שום סיבה אחרת. כי אדם שמפחד מהקדוש ברוך הוא לא יוציא לשון הרע על בן אדם. כי הוא יודע שכל בן אדם, כל נשמה שנמצאת לפני הקדוש ברוך הוא, היא הילד של הקדוש ברוך הוא, היא הבת או הבן של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא מאוד כועס כשלא מתייחסים יפה לילדים שלו. הוא מאוד כועס שעושים אותם ללעג ולצחוק. הוא מאוד כועס שמורידים את כבודם. אז הקדוש ברוך הוא מאוד כועס על זה, כי הוא אומר, אלה הבנים שלי, אם אתם לא יודעים לכבד את הבנים שלי, איך אתם רוצים שאני אכבד אתכם? כשמוציאים לשון הרע, והיא עוברת מפה לאוזן, אתם יודעים דרכה שלה, זה כמו טלפון שבור. כלומר, זה מתחיל מניצות שלהם, נשענים על משהו שכאילו נראה, לכאורה על פניו נראה אמת, ומפה מתחילים הר, והר גודל וגודל וגודל, וזה נקרא שפיכות דמים, זה גוזל פרנסה. זה גוזל שם טוב של בן אדם. זה יכול לגרום, שלא נדע מצרות, לכאלה דברים שאני לא רוצה להזכיר אותם פה עכשיו. לרצח גם. רצח, כן. ממש לרצח. כי זה גורם לשנאת חינם. אז קודם כל, החודש הזה אנחנו צריכים להתחיל מינימום של מילים. מינימום של לפגוע אחד בשני. מינימום לומר חס וחס ושום דבר האחד על השני. שתדעו לכם, זה באמת גורם לרצח. ממש שפיכות דמים. ממש, זה יכול להגיע ממש לשפיכות דמים.
כמו שאי אפשר לאסוף את הנוצות האלה, אי אפשר לאסוף את מה שאמרנו. אם פגענו בכבודו של בן אדם, אי אפשר לאסוף את זה. ואם חיפשנו לעשות ריב באיזשהו מקום, אי אפשר לאסוף את זה. והקדוש ברוך הוא לא מוכל ולא סולח, עד שהולכים לאותו בן אדם והולכים לכל האנשים. אדם שגרם להחטיא את הרבים, אדם שגורם להחטיא את הרבים, שתדעו לכם, כל העבירות גם שלהם הם עליו. לא רק שהם מקבלים גם הם, אבל גם הוא מקבל, זה שהתחיל את זה, מקבל גם את כל העבירות של האחרים על הראש שלו. זה לא נגמר כל כך מהר. כן, בבקשה. יש לי חברה שראיתי אותה בבית כנסת, והיא לבשה חצאית מאוד מאוד קצרה. אז רציתי להעיר לה לא ברבים, הערתי, ומה, לא שמעתי מה אמרת, ויצא שאמרתי לפני מספר בנות, שהיא לא מתלבשת צנוע. היא נפגעה ממני. ואז שאיך שהיא אמרה לי שהיא נפגעה, אני ישר התקשרתי לה, היא לא ענתה, לא ענתה. ממש התקשרתי לכל החברות שלה, ודיברנו. ביקשתי סליחה והיא סלחה לי, אבל עד עכשיו אני רואה ש... נגיד שאנחנו מסתכלות אחת על השנייה ומתראות, אני רואה שזה עדיין בלב שלה, ואני לא יודעת מה לעשות. עשית את שלך. כי את אומרת, מצד אחד את צריכה להעיר לאנשים. כן, אבל לא בפרהס, חס וחלילה. לא בפרהס. חס וחלילה, כי זה נקרא הלבנת פנים. כן, נכון. את לא עשית בכוונה, ביקשת סליחה, אבל זה נקרא להלבין פנים, כי הבן אדם נבוך. אני פשוט שאלה את זה עוד הפעם. אז לא היית אומרת כלום. בטלפון היית עושה את זה. לא היית צריכה להגיד כלום. אם אתם נעמדים בכזה מצב, לא להגיד כלום. אוקיי. אז מה לעשות עכשיו, אחרי שזה... את ביקשת ממנה סליחה, בקשי מהקדוש ברוך הוא שיהיה הלב שלה יתרכך כלפייך. בעזרת השם, אמן. בעזרת השם. כי לא הייתה לך כבר נחס בכלל. אני רוצה לומר לכם, למה לא מספקים תשובה לאדם שמחטיא את הרבים? תדעו לכם, נשים יקרות, אדם שמחטיא את הרבים, אדם שמחטיא אדם אחר, האבון שלו יותר גדול מזה שהורג אותו פיזית. עכשיו תשאלו אותי איך זה יכול להיות. זה שהורג אותו, הרג אותו, לקח לו, הרג אותו, שפך את דמו. תדעו לכם, זה שהורג אותו פיזית, לקח לו רק את העולם הזה. לאותו אדם יש את העולם הבא, לא נלקח ממנו. אבל זה שמחטיא את הרבים עם הלשון הרע שלו, הוא לוקח לאנשים ששומעים אותו, ולאלה שהוא לוקח להם את העולם הבא. לא רק את העולם הזה שמקבלו דין מהקדוש ברוך הוא, ארבע מיתות בדין. וזה רק שאלה של זמן מתי זה יצא לפועל. אלא ארבע מיתות בדין יקבלו על זה, ומלכות יקבלו על זה, כל הדינים של בית דין הם יקבלו. אין כזה דבר שלו, זה רק עניין של זמן השעון מתקתק. כולם, הבעיה יש אנשים חושבים, מה, טוב לי בעולם הזה, איפה הקדוש ברוך הוא? מה אני צריך לחשוב על הקדוש ברוך הוא, חלילה וחס? הוא לא נמצא, אני עושה מה שאני רוצה, בסדר, יגיע הזמן שלי, אני אעשה תשובה. אני חכה עד שכולם יעשו תשובה. יגיע הזמן שלי, אני אעשה תשובה. כל החברים שלי לא עושים, למה אני צריך? תקשיבו, נשים יקרות. הקדוש ברוך הוא בוחן כל אחד ואחד בגופו, אי אפשר לטעון שם, תשמע, אבל כל החברים שלי, פלוני בן פלוני ואחרים, לא חזרו בתשובה, זה לא מעניין אף אחד. הקדוש ברוך הוא מעניין אותו אתם, ומה שמעניין אותו כל אחד ואחד אינדיבידואלית, ספציפית, ומה מעניין אותנו, קודם כל צריך להתחיל ככה, להשתדל, ללכת בצניעות, ממש להשתדל, להשתדל, להשתדל. כי התפילות נשמעות לא כשאנחנו חשופים. אנחנו הולכים לפני מלך בשר ודם, אנחנו לא הולכות חשופות אליו, אנחנו נבוא מחויתות, מסודרות, הכל השיער מסודר כמו שצריך. על אחת כמה וכמה מלכו של העולם. תדעו לכם, הוא פתח לנו, את הים. עברנו בים. הרי יגיע השעה שהקדוש ברוך הוא יפתח את הר הזיתים, אמרתי לכם בהרצאה הקודמת, ויעמוד שם כתוב רגליו יעמדו בהר הזיתים, ויפתח הר הזיתים יבקע לשניים, שיש שם רעש גדול שלא היה כמותו מאז ימי עוזיהו. וכשיפתח הר הזיתים לשתיים יהיה מצד ירושלים ועמק יושפט, יעברו מים חיים בפנים, כולם יראו עין בעין את הקדוש ברוך הוא, ממש עין בעין, כמו שראו בקריאת ים סוף. אתם לא רוצות להזדקות? כולנו רוצים להזדקות בזה. לכן נשים יקרות, חובה עלינו להתעורר, אל תתייחסו למה שאחרים אומרים. תעשו מה שנכון עם הקדוש ברוך הוא. ואלה שלא רואים את האמת ונמצאים עטופים בשקר, כי השקר היום ממש עוטף אותנו. עשית רחה הוא ממש, כי זה הימים האחרונים שלו. כשאדם עומד למות, בשנייה אחת אתם רואים כאילו הוא פתאום מתעורר, וכאילו זה נראה, לכאורה על פניו נראה כאילו וואו, הכל בסדר, זה השניות האחרונות של אותו אדם. ככה זה השניות של האחרונות של הסטרא אחרא. מה הוא עושה? הוא מעודד אותנו לתאווה. מאיפה נובעת התאווה? כל אדם בנוי מארבע יסודות. אש, מים, אוויר ואפר.
תדעו לכם התאווה, אם זה תאוות ממון, תאוות זנות, כל דבר כזה של תאווה, תאוות אכילה, אדם שאוכל הרבה הרבה הרבה, כל הדברים האלה, תאוות אכילה מגיע מיסוד המים. תדעו לכם, נשים יקרות, זה מגיע מיסוד המים. זאת אומרת שהתיקון שלו לתקן את היסוד הזה, זה מה שהוא צריך לעשות בעולם הזה. כשאדם רואה שיש לו קנאה וצרות עין, תדעו לכם, אוויר זה כוונה לדיבורי, דיבורים סרק, לשון הרע. לשון הרע מתחילה מקנאה וצרות עין. כשאדם רואה שיש לו את זה, זה התיקון שלו בעולם הזה. הוא חייב לעבוד על זה. כי הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד ואחד מאיתנו בדיוק מה שהוא צריך. שום דבר, לא יותר ולא פחות. בכדי שנעשה את התיקון, אנחנו באים כאן כמו אורחים והולכים עד לאחרית הימים בעזרת השם, שאני מקווה שכולנו נקום בתחיית המתים. ואם יגיע משיח עכשיו בכלל נשאר כולנו בעזרת השם. אבל אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, זה מאוד, שאף אחד לא ימדוד את עצמו לפי אחרים. תמדדו לפי עצמכם. אתם שומעים לשון הרע, לסגור את העלייה של העוד, לא להקשיב, להגיד אני לא מעוניין לשמוע, אני לא רוצה לדעת. חס וחלילה, חס, תדעו לכם, זה שמדבר איתכם על כל העולם כולו, מדבר עם כל העולם כולו עליכם. זה כלל. תדעו לכם, זה כלל בחיים. זה שבא לספר לכם על פלוני בן פלוני, קודם כל תדעו לכם, הוא מלביש את פלוני בן פלוני בבגדים שלו. הוא לוקח את הבדקים, הבגדים הצועים שלו ומלביש אותם. זה כלל בחיים. ואז הוא בא לדבר איתכם, הוא ראה שזה עבד, הוא דיבר, הוא שמעתם, אחר כך הוא ילך לאותם אנשים וידבר עליכם. זה כלל בחיים. מי שדבר איתכם על כל העולם, היא מדבר עם כל העולם עליכם. זה כלל, ואני אמרת לו שאנחנו נעבור ללכות חפץ חיים, אז זה חלק מהעניין. וזה באמת חלק מהעניין, למנוע שנאת חינם, כי מחורבן בית שני, שנפל באבון שנאת חינם, עד היום אנחנו לא מצליחים להתגבר על זה. מה התרופה לשנאת חינם? אהבת חינם, אין תרופה אחרת. איך אנחנו אוהבים אחרים? אם לא נסתכל על הדבשות שלהם כל הזמן, קודם כל נסתכל על הדבשות של עצמנו. מי אנחנו? מה אנחנו? מה אנחנו עושים לטובת השם יתברך ולטובת הבריאה שלו? אחר כך נסתכל על אחרים. קודם נייפה את עצמנו. אתם יודעים, פרח מייפה את עצמו, מייפה את הגן. קודם את עצמנו. אחר כך נסתכל על אחרים. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בואו נעבור. כך, העיקר של הסליחות, אתם תראו, זה מופיע בכל בתי כנסיות, אתם תבואו, זה בדרך כלל בבוקר. מגיעים בבוקר לפני הנחת תפילין בתלית, אתם תראו את הגברים אומרים סליחות, ואחר כך מניחים תפילית בתלית. אבל, ובדרך כלל כל הסליחות מורכבות מפיוטים, וזמן הסליחות הוא מחצות ועד הבוקר, מחצות הלילה ועד הבוקר אפשר לומר סליחות, עד הנצח חמה. עכשיו, בדרך כלל אומרים, בלילה אומרים, בלילה הראשון ובלילה של ערב ראש השנה, אז בדרך כלל אומרים בערב את הסליחות האלה. רק אז בדרך כלל, ואז מתחילים גם בזכור הברית, זכור ברית סליחה. אני רוצה עוד לומר לכם, יש חלק מהסליחות כתוב כתוב הנשמה לך והגוף פה עלך, חוסה על עמלך. תראו איזה רחמים אנחנו מקשיבים מהקדוש ברוך הוא. אנחנו לנשמה לך והגוף פה עלך. הנשמה היא בלב הכי שלך. והגוף זה הפועל שלך, זה מה שיצרת אותנו, מאפר ואפר, כמו עיסה, כמו החלה. אני מזכירה לכם בלי נדר, בין 10 ימי תשובה, אנחנו נעשה בעזרת השם הפרשת חלה, בעשרת ימי תשובה, אנחנו נעשה איזה שיעור מיוחד להפרשת חלה, ואנחנו נזדכה עבור כל השנה. ואז אני אתן לכם הסברים של כל ההלכות שקשורות בהפרשת חלה. אנחנו נעשה את זה ערב מיוחד, בלי נדר, בעשרת, בין ראש השנה ליום כיפור, נעשה בלי נדר בעזרת השם. אז אני רוצה לומר לכם, תראו, חוס על המלאך, אומרים לקדוש ברוך הוא, אומרים לקדוש ברוך הוא, תחוס על העמל שלך. אנחנו לא חסנו, אבל אתה תחוס, כי אנחנו, אפילו שעזרת לנו וקמת אותנו בבוקר, קמנו בבוקר ולצערנו הרב עוד חטאנו, אבינו, פשענו. אם תשאלו אותי, למה אנחנו חטאנו, אבינו, פשענו? ואנחנו אומרים, חטאתי, אביתי, פשעתי. כי כל ישראל ערבים זה לזה. לעולם יראה, במסכת קידושין דף למד כתוב, לעולם יראה אדם עצמו, לעולם יראה אדם עצמו, חציו חייב וחציו זכאי. שאם עשה מצווה, זיקה את עצמו ואת כל העולם. ואם חלילה חססה עבירה, גרם רעה לעצמו ולכל העולם. לא רק לנו, עם ישראל, אלא ממש לכל העולם. זה במסכת קידושין. לכן אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו קמנו בבוקר ואנחנו אומרים, חטאנו, אבינו, פשענו. כשאנחנו אומרים, חטאנו, אבינו, פשענו, זה בשביל כל עם ישראל. לא רק בשבילנו. כי אנחנו מתוך, אמרת לכם, כולנו ניצוצות של נשמה אחת. ואני רוצה להמשיך ולומר לכם שמחודש שלול ועד הושענא רבה, שמיני עצרת שנגמר סוכות, אנחנו עושים, קוראים
אחרי שחרית ואחרי מנחה, אחרי התפילות, פרק חפזיין בתהילים. פרק חפזיין בתהילים אנחנו קוראים, נשים יקרות, תקראו את זה בשחרית ומנחה. יש קהילות שקוראים את זה במקום מנחה בערבית, אבל בדרך כלל אתם תראו שזה אחרי תפילת שחרית ואחרי תפילת מנחה, פרק חפזיין, שזה 27 בתהילים. מאוד חשוב. זה בסידור? לפעמים זה מוצא, כן, בסידור, אבל מאלול, מאלול, אתם תראו, מראש חודש שלול, אנחנו קוראים כל יום קוראים את פרק חף זין בתהילים. אם אתם לא מתפללות, אחרי שמה ישראל תקראו פרק חף זין בתהילים. במנחה, כאילו בצהריים, תקראו עוד פעם פרק חף זין בתהילים. מאוד חשוב. למה? לדוד השם אורי כתוב. השם אורי ואישי ממי יראה כתוב. אז אני רוצה לומר לכם, לדוד השם אורי, הכוונה היא לראש השנה, שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו, הוא מאיר אלינו את הפנים שלו בראש השנה. לאחר מכן כתוב ואישי, זאת אומרת יום הכיפורים, כי אנחנו מצפים לישועה של הקדוש ברוך הוא, שימחל לנו ויכתוב אותנו בספר החיים. לכן אנחנו אומרים אישי, הכוונה שאנחנו מצפים לישועה שלו, שיכתוב אותנו בעזרת השם לחתימה טובה בעזרת השם. ואחר כך אנחנו אומרים, תשימו לזה כבר, תשרה שלנו בתוך הפרק הזה, וגם יש לנו יום כיפורים. ואז אנחנו אומרים, ממירה, השם מעוז חיי ממי יפחד, כי יצפנני בסוכו ביום רעי אסתירני. בסוכו, הכוונה היא לסוכות. הקדוש ברוך הוא צופן אותנו בסוכה, הוא שומר לנו, גם כשהיינו במדבר והיינו הרעים, הקדוש ברוך הוא שמר אותנו בסוכה. תראו מה זה, תראו איזה רחם יש לקדוש ברוך הוא. חטאנו לפניו במדבר. חטא המרגלים, לא יכול להיות חטא כל כך גרוע, חטא המרגלים, שלא רצינו להיכנס לארץ ישראל. הגברים לא רצו, והיו להם הרבה סיבות, חלק מהם סיבות קשרות. לא נכנסנו לארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא הניש אותנו 40 שנה במדבר. אבל תראו, שמלתך לא בלתה, ורגלך לא בצקה, זאת אומרת שלא היו בצקות לאנשים ברגליים, והשמלה לא בלתה, והוא הביא לנו המן, הוא הביא את המן לאכול, ואת הסלב הוא הביא לאכול, ולא רק זה, הבירה של מרים, ולימד אותם תורה, תראו איזה עונש זה, וענני כבוד שוחחו עליהם מכל הכיוונים, איזה מין עונש זה? תסתכלו איזה רחמים יש לקדוש ברוך הוא, גם כשהוא מעניש אותנו, בתוך הדין אנחנו רואים את החסד. תראו כמה זה יפה, בתוך הדין ממש יש את החסד של הקדוש ברוך הוא. לא להאמין כשחושבים על זה. תראו כמה הקדוש ברוך הוא על רחום וחנון ערך פעם ברב חסד. אני רוצה לומר לכם, בשיעורים הבאים אנחנו נדבר על זה, יש י"ג מידות. הקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון ערך פעם ברב חסד, באמת כל י"ג המידות שניתנו למשה רבנו בהר סיני פועלות עכשיו בחודש הזה. כל י"ג מידות הרחמים, וכל י"ג מידות הרחמים שקיבל הנביא מיכה, גם הן מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע, כל המידות האלה גם הן עכשיו מוקרנות בחודש הזה. המידות שקיבל, י"ג מידות שקיבל משה רבנו, זה כנגד הנשמה, סליחה, כנגד הגוף, כי רצה הקדוש ברוך הוא לקל אותם, כשהם עשו את חטא עגל פיזית רצה לקל אותם. אז משה רבנו קיבל י"ג מידות שהם כנגד שימור הגוף. לעומת זאת, מיכה הנביא קיבל מידות יותר גבוהות ממשה רבנו. הי"ג מידות שמיכה הנביא קיבל הם כנגד הנשמה, לשמר את הנשמה, אנחנו גם נדבר על זה בשיעורים הבאים, בלי נדר. לשמר את הנשמה עצמה, ואם תסתכלו, י"ג זה 13 ועוד י"ג זה 26, ביחד זה שם אביה מלא. תראו כמה זה יפה. אז עכשיו תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא מאיר לנו את י"ג מידות, י"ג מידות כנגד הגוף, י"ג מידות כנגד הנשמה. זה הזמן לעשות תשובה, אנשים יקרות. אני רוצה להמשיך ולומר לכם שבחודש שלול אנחנו שומעים תקיעות שופר. אחרי שחרית יש מנהג של תקיעת שופר. למה תוקעים בשופר? שנאמר, אם ייתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, מטרת השופר זה לעורר אותנו לתשובה, כדי שזה ייגע בנימים של הנשמה, שיגע לנו בלב, שלב האבן יהפוך ללב רך, ללב אדם. לכן השופר, עם לא יחרד מכל השופר, לכן תוקעים בשופר, וזה מנהג. אבל אתם תראו שביום האחרון של אלול, חודש אלול, חפה באלול, לא תוקעים בשופר, כי ראש השנה זה יום תרועה,
ויום תרועה זאת אומרת שתוקעים בשופר, ולכן מה שקורה בראש השנה בכדי להפריד בין תקיעה שהיא מצווה, שהיא מנהד סליחה, לבין תקיעה שהיא מצוות אסם דאורייתא מהתורה, כי בתורה מצווים אנחנו נתקוע בשופר בראש השנה, על מנת שיחרדו העם ויעשו תשובה, כי זה יום הדין הגדול. לכן נוהגים כל בוקר בחודש שלול, מלבד שבתות כמובן, נוהגים לתקוע בשופר אחרי שחרית, כשנסתיימת שחרית, בלבד חפתת באלול, ביום האחרון של חודש שלול. אני רוצה לתת לכם משל. מספר הרב, סליחה, אני הגרון שלי קצת... תשתי, תשתי, תשתי. הרב מבלז מספר משל מאוד יפה, משל למה דבר, משל למה דבר דומה בתקיעת שופר, כי כתוב אם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. אז הוא מספר משל מאוד יפה. יום אחד בא בן כפר מאוד פשוט, הגיע לעיר. אתם מכירים את אלה שמגיעים פעם ראשונה לעיר? עכשיו ששעה קמים בעיר, פתאום פרצה שריפה בתוך העיר, וכשהוא ראה את השריפה הוא ראה איש אחד יוצא עם טוף ומתחיל להקות בטוף ורץ בין הבתים ומכה בטוף ומכה בטוף. והוא מסתכל, הוא אומר, מה זה? אז הוא שואל, הוא רץ אחריו, הוא רץ אחריו ושאל אותו, למה אתה מכה בטוף? הוא אומר לו, אני רוצה שכולם יתעוררו ונכבה לכבות את האש. טוב, הוא אמר, למדתי משהו חדש. חזר וחזרה לכפר שלו. אתם יודעים, הכפרים האלה כמו ברוסיה שלא מכירים ממש הרבה ואין טכנולוגיה מתפתחת. ויום אחד פרצה שריפה באחד הבתים. ראה את השרשה, אמר, הנה, עכשיו זה הזמן. אני אשם את מה שאמר לי אותו איש מהעיר. לקח טוב, לא היה לו טוב, לקח סיר. והתחיל לפוק בסיר, והוא דופק חזק. בינתיים הבית נשרף, הבית של הדוד גם האש עברה אליו נשרף. הוא ממשיך לפוק, הוא לא מבין, למה לא נכבה את האש? אבל הוא דופק חזק בכל הכוח שלו. והוא רץ עם הסיר והוא דופק. והוא לא מבין למה לא נכבה את האש. כמה בתים נשרפו עד שקיבלו את האש? היה המון. לקח, אמר לי אשתו, אני חייב לחזור לעיר ואני חייב לפגוש את אותו בן אדם שוב. חזר וחזרה לעיר. הלך לאותו אדם שוב. הוא אמר לו, תגיד לי, היה פה שריפה, אתה לקחת טוב ודפקת חזק בטוב, ואתה אמרת לי לכבות את השריפה. הוא אומר לו, אני עשיתי אותו דבר אצלי בכפר, כל הבתים נשרפו שם. לא נכבטה השריפה. אמר לו, בטח, אני דפקתי בטוף שכולם יתעוררו ויקחו מים וילכו ויחבו את השריפה. הוא אומר לו, המכה בטוף זה רק אמצעי, זה לא המטרה, זה רק האמצעי לעורר את כולם. כמו תקיעת השופר וכמו שאנחנו חטאנו, אבינו, פשענו, זה רק אמצעי. אם אנחנו לא נתעורר באמת, אז השריפה תאכל אותנו, כי יצר הרע הוא אש. זה משול אש, והתורה משולה לאש. ומה אם אמרת לכם, זה תאוות חומריות בעולם הזה, תאוות הממון ותאוות נשים זה, ותאוות גברים זה בעולם הזה. זה בעולם הזה, זה מים. בכדי לחבות את זה, בכדי שאנחנו לא, אנחנו צריכים לגבור על היסוד הזה. איך אנחנו גוברים עליו? בעבודה עצמית. אנחנו צריכים, קודם כל, אתם יודעים שאדם, חס ושלום, אם אדם חולה, כשהוא מכיר במחלה שלו, זה כבר 50% לתרופה. כשהוא לא יודע שהוא חולה, אלוהים ישמור, אז ברגע האחרון הוא כבר מת, הוא כבר לא יודע מה לעשות, אי אפשר להציל אותו יותר. ככה זה להתעורר בתשובה. אם אדם לא מבין שהוא צריך לעשות תשובה, אם הוא לא מבין מה הוא עושה לו טוב, והוא כל כך נמצא עמוק בתוך הקליפות, אלוהים ישמור מתוך הקליפות. תדעו לכם, נשים יקרות, זה צער מאוד גדול עובר את הנשמה. בכדי להוציא את הנשמה מהקליפות, זה עניין מאוד גדול. צריך לעבור המון שפשופים דרך הקדוש ברוך הוא, שהוא מעביר אותה צער מאוד מאוד גדול. כי הוא לא יחזיר אותה תחת כיסא הכבוד עד שהיא לא נקייה, עד שהיא לא ממורקת כמו יהלום. כמוהם שממש משפשפים אותו עד שרואים את כל הניצוצות הנקיות שלו, ככה זה. ותארו לכם שאם הקדוש ברוך הוא מדקדק, אז אני רוצה לתת לכם רק סוגיה. בשער הגלגולים, פרק חפבית, כאילו זה הקדמה חפבית, כתוב שם שאפילו צדיק בגן עדן, נשמה של צדיק, שאמורה לעלות שלב נוסף בגן עדן, אם היא לא דקדקה באיזה מצווה, מחזירים אותה עוד דרך גלגול, עוד דרך עיבור, שתעשה את המצווה שלא דקדקה, בכדי שתוכל לעלות בחזרה לשלב גבוה יותר בגן עדן. תארו לכם איזה דקדוקי, אז על אחת כמה וכמה מי שחוטא, על אחת כמה חס וחלילה אנחנו לבושים בקליפות, אז אין בכלל על מה לדבר על מה שבן אדם עובר, מה שהנשמה עוברת. לכן מאוד חשוב שאנחנו נתעורר היום, לא מחר, יפה שעה אחת קודם.
עכשיו אני רוצה לומר, אני רוצה להזכיר לכם, על נקה לא ינקה. אתם יודעים, בפרק צדיק דלת בתהילים כתוב, בינו בוערים בעם וכסילים מתי תשכילו, הנוטע אוזן הלא ישמע, היוצר עין הלא יראה. תדעו לכם, נשים יקרות, השם יודע מחשבות אדם. כתוב כאן בתחילת פרשת שופטים, כתוב, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. תשימו לב, שופטים ושוטרים תיתן לך, כתוב. אז קודם כל תיתן לך, תבדוק את עצמך, שופטים ושוטרים. ושופרים תיתן לך, קודם כל לך לעצמך, תשפוט קודם כל את עצמך, תהיה כנה עם עצמך, תמים תהיה עם השם אלוקיך, תהיה ישר עם הקדוש ברוך הוא, אתה לא עובד על אף אחד, רק על עצמך. בן אדם לא עובד על אף אחד, הוא עושה את עצמו צדיק, כאילו לא פגע, כאילו לא עושה כלום, הוא לא עובד על אף אחד, הוא עובד רק על עצמו, כי הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות בכליות, הוא יודע מה הכוונה של אותו אדם. הוא לא יכול לעבוד על אף אחד אחר. את הלב הקדוש ברוך הוא רואה, כשהוא אמר לשמואל הנביא ללכת ולהמליך את דוד המלך, מבן ישי אמר לו, מהבנים של בן ישי תמליך את אחד הבנים שלו. כשהגיע שמואל הנביא וראה את הבן הבכור שלו, ידע זה מלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, זה לא ראוי, נכון הוא נראה כמו מלך, נכון שהחיצוניות שלו נראית כמו מלך, אבל הפנימיות היא לא של מלך. ואמר לו, כי אדם רואה לעיניים והקדוש ברוך הוא רואה ללבב, ואת מי הוא בחר? את זה שבכלל לא היה נמצא שם, ודוד המלך שזרקו אותו לראות במדבר, זרקו אותו לראות במדבר, אותו הוא ימליך למלך. כי הקדוש ברוך הוא יודע את הערך, איזה יהלום נמצא בפנים, את הערך של האדם בפנים. אני רוצה לומר לכם, לכן קודם כל אדם צריך לקשט את עצמו ואחר כך את האחרים, שחלילה וחס לא יהיה מסו פנים, שלא נעשה שני דינים, דין אחד לעצמנו ודין אחד לאחרים, שלא נקל עם עצמנו ונחמיר עם אחרים, אלא מה שאנחנו דורשים מעצמנו נדרוש גם מאחרים, אבל קודם כל מעצמנו. פרח מייפה את עצמו, מייפה את כל הגן. אבל אני רוצה להבהיר לכם, תשימו לב, כתוב בכל שעריך, כתוב בכל שעריך. אתם יודעים כמה זה יפה? איזה שערים? מה בדיוק השערים האלה? אז אומר ספר היצירה, לאדם בפנים יש שבע שערים. שבעה שערים יש לאדם בפנים. איזה שערים? שתי עיניים, שני נחיריים, פה ושני אוזניים. תראו, שתיים ועוד שתיים ועוד שתיים זה שש, ועוד אחד זה שבעה. שבעה שערים יש לאדם בפנים. אומר ספר היצירה שמיוחס לאברהם אבינו, זכותו תגן עלינו. אמן. ומה עם השבעה האלה אנחנו עושים? הרבה בעיות. אנחנו עושים הרבה דברים טובים, אבל אנחנו עושים הרבה בעיות. תדעו לכם, נשים יקרות, על פי הרשש, זכותות הגן עלינו, בספר הכוונות, כל חלק הרי מתוך הגוף הוא מכוון לכיוון הקדוש ברוך הוא. כל חלק וחלק. והוא נרשם בשם של, ממש בשם הוויה, כל חלק וחלק, בשם של הקדוש ברוך הוא נרשם. ואני לא אתן לכם את זה, אני אתן לכם רק לדוגמה את העיניים. העיניים, כל עין נחשבת חמש פעמים יוד קי וו קי. מה זה חמש פעמים? תסתכלו, עין יוד קי וו קי, תסתכלו, יוד קי וו קי שווה 26, נכון? כפול חמש שווה 130, שתי עיניים שווה 260, זאת אומרת 10 פעמים, 26 כפול 10, זה שם השם דקדושה, לא סתם שם השם דקדושה. 10 פעמים שם השם, כל עין מקדשת 5 פעמים את שם השם. ביחד אנחנו קדשים בעיניים 10 פעמים את שם השם. אתם יודעים איזה קדושה יש בעיניים? חלילה וחס לעיניים שמתעטפות בחומר גשמי ולא יכולות ברוחניות לראות כלום, אלא רק בגשמיות של העולם הזה, חלילה וחס. לכן כתוב בשמע ישראל, שאנחנו אומרים בסוף בשמע ישראל, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. זה לא נבחר סתם, כתוב, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. ותשימו לב, לא מתחיל הקדוש ברוך הוא אחרי עיניכם, כי הסדר ההגיוני היה צריך להיות עיניכם ואחר כך לבבכם, נכון? נשים יקרות, היה צריך להיות קודם רואים בעיניים ואז הלב חומד, נכון? אז הלב מתחיל לפעום ועובר את מהירות הכל. אז אומרים, לא, הסדר הוא לבבכם ואחר כך עיניכם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. למה? כי אומר המדרש, הראייה הראשונה יכולה להיות בלי כוונה, בלי כוונה, אדם מסתכל במקום לא טוב, קורה, מה לעשות? אבל אם הלב התחיל לחמוד והסתכל כבר פעם שנייה, זה כבר באמת עבירה.
למה? לכן הוא אומר לבבכם ואחר כך עיניכם. כי הלב והעיניים, אומר רש"י, מסרסים את האדם. הם הולכים להיות כמו סרסורים לאדם. הלב והעיניים, כי כשהעין רואה, הלב מתחיל לחמוד. זה גם, שלא נדע מצרות, לפעמים תראו, בין שכנים, השכנה רואה שהשכנה שלה קנתה משהו חדש, וזה הלב, ראתה בעיניים, הלב התחיל לחמוד, חוזרת לבעלה ועושה לו את המוות שיקנה לה את אותו דבר. זה נקרא לחמוד. זה, אומרים, זהו השיר השמח בחלקו. מי ששמח במה שיש לו, הוא הכי עשיר בעולם. מי ש... הוא גם יש לו, זאת אומרת שיש לו לב טוב. שהלב שלו טוב, העיניים שלו טובות, כל מה שיש בו, כל מה שהוא בנוי טוב, ברוך השם. אני רוצה לומר לכם, תשימו לב, לכל אחד מהשערים שיש לנו, אמרת לכם בשעריך, כתוב כך, בכל שעריך, לכל אחד שופטים, תשימו לב, כתוב שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך. זאת אומרת שיהיה לך שוטרים ושופטים בכל שער. אז אם אנחנו לא רוצים לראות דברים לא טובים, אתם רואים, אפשר לעצום את העיניים, יש את האפיים שסוגרים את העיניים. שואל המדרש, מדוע העלה רכה והאוזן קשה? העלה רכה על מנת שניקח את העלה ונסגור את האוזן ולא נשמע לשון הרע. לכן העלה רכה והאוזן קשה. אנחנו באים ליד מקום שיש חלילה בחס ריח לא טוב, אנחנו סוגרים עם האצבעות את האף. אנחנו באים במקום שמדברים לו בו לא טוב, אנחנו נסתום את הפה, נבקש, אנחנו לא רוצים לשמוע, בואו נעבור נושא, או פשוט נצא מהמקום עצמו. למה? כי לפה יש כמה וכמה מחסומים, נשים יקרות. הפה, הקדוש ברוך הוא קשר את הלשון כאן ברצועה כמו כלב, שלא תוכל לצאת, אוי ובואי איזה מכות היא בחוץ, היא נמצאת בתוך הפה ואיזה מכות היא עושה. אלוהים ישמור אם הייתה בחוץ. היא הייתה רצה לפני האדם לעשות רק נזק. ואני רוצה, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, יש מחסום של עצמות, שזה השיניים, ויש מחסום של בשר, שזה השפתיים. תראו כמה מחסומים. אוי לך לשון רמייה, שאומר הקדוש ברוך, אומר דוד המלך על זה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר, אני עשיתי לך כאלה מחסומים ועדיין את עושה מה שאת רוצה, עדיין את לא נזהרת בברועים שלי. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, כל הדברים האלה מאוד, לכן כתוב שוטרים ושופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אני רוצה להמשיך ולהביא לכם, אתם תתעזרו איתי, יש דברים מאוד יפים, אז אני רוצה לעשות את זה איתכם, תראו כמה יפה, מה שאנחנו רשמנו בחודש שלול, אתם זוכרים? גם מחר בבוקר יש שחרית של ראש חודש, ואחר כך יש מוסף של ראש חודש. ואמרתי לכם ששם השם לחודש... שם השם לחודש שלול, וצדקה תהיה לנו כי. וצדקה... תהיה לנו כי. ואמרתי לכם שהסופי תיבות זה שם השם לחודש שלול. זאת אומרת שמכוונים בקוף קוף וו יוד, ומכוונים בשם השני יהיה, מכוונים קוף קוף יוד א'. זה שני השמות שמחר בבוקר צריך לכוון, שאומרים ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים. במילה השם, וזה ברכה ופרנסה ובריאות. אני כבר אמרתי לכם, אומרים, כן. קוף קוף וו יוד וקוף קוף יוד א'. שתיים? כן, בטח. כן, שני שמות. אני ואמרתי לכם, תגידו את זה לבעלים שלכם, תגידו את זה לבנים שלכם, כל מי שמתפלל מוסף של ראש חודש. זה שם השם לחודש שלול. אבל אבני שכר מראה לנו איזה סודות גלום בתוך הפסוק הזה. זה מהמם. אנחנו נעשה את זה רגע ביחד. אני רוצה להראות לכם. אם אנחנו לוקחים בלי הסופי תיבות, את כל מה שאנחנו רואים כאן, בלי הסופי תיבות, אנחנו מגיעים בגימטריה, ניקח ונעשה את הגימטריה של בצדק, תהי למד נון וחף, תעשו את הגימטריה, כל הגימטריה של זה בתשובה. מכאן שחודש שלול הוא חודש של תשובה, שעת רצון. כל הגימטריה, אומר בני שכר, של כל האותיות, בכל אחד מהמילים האלה פה שמרכיבות את המשפט שבו יש את הצירוף הנכון לחודש שלול, וצדקה תהיה לנו כי, נוריד את הסופי תיבות, שזה השם השם, זה שם השם לחודש שלול, ואם נעשה את הגימטריה של כולם, אתם תראו שהגימטריה היא בתשובה. תראו כמה זה... דבר נוסף, אם ניקח את הראשי תיבות, אומר הבני ישראל ככה,
תמיה. הן בית הלך תרובה, נעשה את זה בצבע אחר שתראו את זה, וב, תף, למד חפסות. אז הראשי תיבות, נשמלי. זה הראשי תיבות, נכון? אז אומר על זה בני שכר, בגימטריה זה תמוז, זה שווה בגימטריה, תמוז באב, לשני החודשים, תעשו את הגימטריה, ואתם תראו שהגימטריה שווה לתמוז אב. זאת אומרת שחודש אלול יכול לרקח את הדינים, מרקח דינים של חודש תמוז באב. הרי זה אמרת לכם שסטרא אחרא שולט בחודש תמוז באב. לכן חודש אלול מרקח את הדינים של, תמוז באב. תראו כמה זה יפה, זה קשור אחד לשני. פשוט זה היה הדברים שאי אפשר לוותר עליהם. עכשיו אם ניקח רק את האמצעים, כתוב ככה. כתוב, וכתבו הראשונים שהבעל תשובה יהיה נזהר מאוד שלא לשנות דיבורו ויהיה דובר אמת. תמים תהיה עם השם אלוקיך. אמת זה שם השם, בראשית ברא אלוקים, סופי תיבות אמת. ועל כן אמצעי התיבות הנ"ל, אמצעי התיבות, תסתכלו, אמצעי התיבות הכוונה היא, ניקח ירוק שתראו את זה. כתוב צדק, זה אמצעי תיבות, ויש לנו ה' י' ולמד, נכון? זה מה שנשאר, זה אמצעי תיבות. אז תסתכלו מה, זה נותן. האמצעי תיבות נותנים הין צדק. הין צדק. זאת אומרת שצריך להיות דובר אמת עם הקדוש ברוך הוא. תראו כמה יפה כל ה... מה זה, הין? כן, ה' י' נון. ה' י' זה, תראה, זה הירוק. והנון שנשאר פה זה אמצעי תיבות. צדק. זאת אומרת, אומר על זה בני שכר, ככה, על דרך שאמרו רבותיי זכרונם לברכה, שיהיה הין שלך צדק. עוד, זאת אומרת שאתה תהיה דובר צדק, תהיה, שבעל התשובה יהיה נזהר מאוד שלא לשנות, דרכי הקדוש ברוך הוא כתוב. ויהיה דיבורו, כמו שמוצאים מהפה, יהיה דיבורו ככה בלב. זאת אומרת שהלב והפה יהיו שווים. אתם יודעים, ולא יחרוץ כלב לשונו. ואם תסתכלו טוב, כלב לשונו, כלב לשונו, זאת אומרת, אתם זוכרים ביציאת מצרים ולא יחרוץ כלב לשונו? בני ישראל לא יצאו והכלבים לא נפחו, אבל מה זאת כלב? מה זאת אומרת כלב? כלב לשונו, זאת אומרת שהלב יהיה כמו הלשון, שהלב והפה יהיו שווים, זה לא סתם כלב לשונו, אלא בדרש זה כמו שה... זה לא, תיקחו את הכלב, תנקדו אותו, זה כלב. זאת אומרת שהלב יהיה בדיוק כמו הלשון, כמו שמוציאים החוצה מהפה. נכון, יפה זה. אני רציתי לתת לכם עוד כמה דברים על חודש אלול. ככה, חודש אלול בגימטריה זה גם בינה. עכשיו תביאו לי. הבן שלי נולד בחודש אלול. אני יכולה למכור? כן, כן. אני קוראה. את קוראה את זה ועוד כאלה כולם. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, פוסו תשובה הילה כתוב. הבני שכר אומר, דמימנה דינים מתארים, מהבינה מגיעים הדינים, כי הבינה נמצאת בצד שמאל. אתם יודעים שחסד נמצא בצד ימין והדינים נמצאים בצד שמאל. חוכמה נמצאת בצד ימין, בינה בצד שמאל. ממנה, מהבינה מגיעים דינים. ואין המתקת הדינים אלא בשורשן. אני עוד מעט אתן לכם על זה הסבר. וכאשר הבעל תשובה שב בתשובה, הנה יתעלה לבינה והתפתקו הדינים בשורשן. אז אני רוצה לומר לכם, לכן תסתכלו, תשימו לב איזה יפה זה. במילוי אלול, כשלוקחים את השם אלול, לוקחים את המילה עצמה וממלאים אותה. אז מה זה ממלאים אותה? מילוי אותיות. א', אני ממש רושמת א', ל', ו' ול'. בסדר? נראה במילוי אותיות. עכשיו אנחנו ו' עם שני ו' רק, כי אתם יודעים שו' אפשר לשאול בכמה דרכים. בואו אני אוריד רק את המילה אלול. א', ל', ו' ולמד, ממה שנשאר נשים יקרות, תסתכלו טוב, ממה, למד, למד בפה, מם ודלת, וב ומם ודלת, האותיות שנשארו, אומר על זה הבני, שכר, שווה לרש חט, רש חט זה 208, מי זה 208? אתם זוכרים? יצחק, תסתכלו, צדיק זה 90, י' זה 10, חט זה 8, קוף זה 100, נכון? 100 ועוד 100, 200, 208.
עכשיו, מי היה יצחק? איך הוא עבד את הקדוש ברוך הוא? בדינים. יצחק עבד את הקדוש ברוך הוא בדינים. לכן תסתכלו, נשים יקרות, אנחנו רואים שחודש אלול מרמז לנו שאנחנו מהשורש מרקחים את הדינים שנמצאים ביצחק. תראו איזה רמזים יש בתוכה, זה פשוט לא להאמין, איזה יפה כל הרמזים האלה. זה מתוך כבר הדרש והפרדס של התורה. עכשיו אני אעבור לעוד משהו. חכו, אני רציתי לתת לכם להשלים משבוע שעבר. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בספר על המספר 6 של הרב מתתיהו גלזרסון, אני רוצה לומר לכם, כתוב שם דבר מאוד יפה. כתוב, אין ישראל נגלים אלא בתשובה, ודיברנו על זה הרבה בשבוע שעבר. והימים שמסוגלים לתשובה זה ממש הימים האלה של חודש אלול, אבל הם אומרים, הוא אומר שם שיש סוד, הוא אומר ככה, שלפי חכמי הסוד מתחילים הימים שניתן בהם לעשות תשובה מטו באב. אתם זוכרים שנתת לכם שיעור שלם על טו באב? טו באב. לכן הוא אומר שמחכמי הסוד אומרים שכבר בטו באב מתחילים. תשימו לב, אם מתחילים בטו באב עד ראש השנה, טו באב זה 15 באב. אז בואו ניקח את 30 יום של חודש אלול, עוד 15 יום של חודש אב, אנחנו מגיעים, כי הרי אמרת לכם, טו באב זה יום האהבה, נכון? השבטים מורשו להתחתן זה בזה. אז אני רוצה לומר לכם, זה 45 יום, נכון? מטו באב עד ראש השנה. 45 יום. נכון? עכשיו תסתכלו, מה זה 45 יום של תשובה? מה אמרת לכם נוצר בראש השנה? מה הקדוש ברוך הוא ברא בראש השנה? ראש השנה יום שישי הוא ברא את האדם, נכון? בצלמנו, כדמותנו וכצלמנו, נכון? 45 זה בגימטריה אדם. א' זה 1, ד' זה 4, מ' זה 40. אם תחברו את זה, זה שווה 45. 45, אם אנחנו מסתכלים על א', א', אנחנו נרשום אותה כאן, כמו שרשום בספר סתם, ו', י' פה וי' פה, נכון? כאן. יש לנו 10, 10 ו-6, כנגד הו', ביחד שווה 26. י' כ' ו' כ', אם במילוי אותיות, כשכותבים אותו במילוי אותיות, שווה 45. במילוי אותיות, כמו שעשינו עם אלול, מילינו, זאת אומרת, רשמנו י' ו' ד' ה' א', ו' א' ו' ה' א', אם תעשו את הגימטריה, במילוי אותיות זה 45. זאת אומרת שיש לנו 45 יום כנגד המילה אדם, היא שתדעו לכם מה אנחנו בעצם באים לתקן. אנחנו באים לתקן את מה שאנחנו הפרנו באותיות. מה שבלבלנו במילים שירדו מהשפע העליון, ממנו לא יוצאת הרעות. במגילת איכה אנחנו רואים שכתוב שמהקדוש ברוך הוא לא יוצאת הרעות, רק טובות יוצאות משם. זאת אומרת שיש צינורות של שפע שיורדים לכל אדם, וזה קשורים ומחוברים לשם של אותו אדם שנמצא לו גם מעל הראש, וכשיורדים השפע זה רק מילים טובות יוצאות. לדוגמה, הקדוש ברוך הוא החליט לתת לפלונית בפלונית שפע, לאסתר שפע, הרבה שפע. אז השפע ירד, השפע, איזה שפע? שפע נגיד של עונג. העונג התחיל לרדת, המילה ירדה למטה, אבל אסתר חלילה וחס עשתה משהו לא טוב. והעונג, האותיות התהפכו לנגע. במקום להגיע אליה העונג, הגיע חס ושלום נגע. תבינו, אנחנו מתקנים אותיות. כל העולם נברא באותיות, האותיות נבראו לפני הבריאה. נוצרו לפני, הקדוש ברוך הוא כתב את התורה לפני בריאת העולם, היה מסתכל בתורה ובורא את העולם. אנחנו באנו לתקן, איפה אותיות? איזה אותיות אנחנו מתקנים? מה שהוצאנו מהפה. כל מה שהוצאנו ופגמנו, יש לנו פה קדוש. אמרתי לכם, הכל בספר הכוונות, בשאר הכוונות של הרשש, זכותות הגנלנו, כתוב בפירוש את כל שמות הוויה שקשורים לכל חלק וחלק של הגוף. זאת אומרת שאנחנו מוצאים, כל מה שאנחנו מוצאים, אנחנו מוצאים שבילים של מילים מתוך הפה. אנחנו באנו לתקן את זה, אנחנו באנו לתקן את מה שירד מהשמיים ואת מה שאנחנו בלבלנו בעולם הזה באותיות, בתוך אותה מילה. אתם פשוט הופכים את האותיות, לדוגמה שלום גם מצרות, אם ירד לכם תם, הפכתם את האותיות, זה מת. תסתכלו, כאילו כל דבר, אם ירדה מילה רצה, תהפכו את האותיות, צרה יש לכם. שלא נדע מצרות, זה הכל תלוי במקבל.
כל מה שיורד אלינו מלמעלה, השפע כתולי במקבל. מה אנחנו עושים בסליחות? אם תפתחו את הסליחות ותסתכלו על המזמורים, תראו שהמזמורים מתחילים חלק מהם, מא' עד ת', לתקן את כל אותיות א' ב' מא' עד ת'. אתם תראו, פסוק שכולם מתחיל באלף, אחר כך בבית, בג' עד הסוף. אחר כך אתם תראו מזמורים שמתחילים מת' לאלף. בצורה הפוכה, רק תראו מזמורים שמתחילים ממם לטף, ממם לאלף, אתם תראו שמתהפכים. למה? שאנחנו נתקן את כל מה שפגמנו. במה פגמנו? כולנו מורכבים, לפי הקבלה, כולנו גם מורכבים מאותיות. לכן אנחנו מתקנים את האותיות האלה. בלי נדר, אמרתי לכם בעזרת השמים בראשית, אנחנו נעשה סדרה של שיעורים על אותיות א' ב', בלי נדר. אז אני רוצה לומר לכם, אנחנו באנו לתקן, ובחודש שלנו זה מה שאנחנו עושים, אנחנו מתקנים. אנחנו אומרים לעשות את זה כל השנה. אבל אם לא התרכזנו בזה, עכשיו זה הזמן לעשות את זה. זה הזמן לעשות תשובה. זה הזמן לתקן את זה. הדם פה, שמרכיב את האדם, הדלת במם זה דם. וזה מורכב מאב ואם. תסתכלו, אב ואם, יש לנו דם זה 44, נכון? ב' זה 2, א' זה 1, א' זה 1, וזה 40 ביחד, 44. זאת אומרת שיש לו שלושה שותפים לאדם, אבי ואמו והקדוש ברוך הוא. תראו כמה זה יפה, 45 יום, מט"ו באב עד ראש השנה. תראו כמה הקדוש ברוך הוא הכניס לנו את כל הרמזים בתוך התורה שלו. רק צריך לשחוק ולהוציא אותם החוצה. אני רוצה לומר לכם, שבוע שעבר דיברנו על הגלויות, אבל אני רוצה לומר לכם דבר נוסף. אני התחלתי לומר לכם את מה שהוא אמר על ט"ו באב 45 יום לפני ראש השנה שאפשר לעשות תשובה. אבל כתוב ככה, ביאת המשיח, אומר על זה הרב מתתיהו גלזרסו, שביאת המשיח בגימטריה, ככה ביאת המשיח, לא שמתי יותר מדי אותיות, כן, זה 776. כשיגיע המשיח בעזרת השם, במהרה בימינו. אמן. אנחנו, בכדי שיגיע, סליחה, המשיח, אני רוצה לומר לך, כתוב, שובו בנים שובבים. שובו בנים שובבים זה גם, שובו בנים שובבים זה גם 776. בכדי שנביא את משיח, אנחנו צריכים לחזור בתשובה. לכן אפילו הגימטריה של שובו בנים שובבים זה גם ביאת המשיח. יתרה על כן, אנחנו צריכים להביא שלמות. שלמות זה גם כן, בכדי שתבוא השלמות דרך התשובה שלנו ויגיע משיח, היא גם 776. אני רוצה לומר לכם שכנגד השור והחמור, שאתם יודעים שהקדוש ברוך הוא בקהלת כותב שהקדוש ברוך הוא ברא זה לעומת זה, את הקדושה ולעומתה הקליפה, הטומאה. הם עומדים זה לעומת זה. אז תדעו לכם שכתוב שמשיח בן יוסף משול לשור. אתם זוכרים איך הוא משול לשור? שמברך אותו משה רבנו. משה רבנו מברך את משיח בן יוסף וזאת הברכה, את יוסף הוא מברך והוא אומר לו ככה, בחור שורו הדר לו. זאת אומרת שמשיח בן יוסף משול לשור. אז אם אנחנו מסתכלים, משיח בן יוסף, זה שור. ומי זה החמור? משול זה משיח בן דוד. חמור הכוונה היא לחומר, ושור הכוונה היא לגאווה, לשררה, זה שור. יבוא משיח בן יוסף ויגבור על הגאווה והשררה, הרי זה חלק של יצר הרע. ויבוא משיח בן דוד ויגבור על החומר, זה החמור. אבל כנגדה, מה זה השור והחמור של הקליפה? גם שם יש שור וחמור. אתם יודעים מה זה השור והחמור? זה האצבעות הרגליים של הצלם של נבוכדנצר. אתם זוכרים שאמרת לכם שאצבעות הרגליים של הצלם היו מורכבות מברזל ומחרס. ואמרת לכם, הברזל זה הנצרות והחרס זה האסלאם. אתם זוכרים? אמרתי לכם, הברזל זה הנצרות והחרס זה האסלאם. בדיוק. אני רוצה לומר לכם, השור זה עשיו, שור זה עשיו, ועשיו זה אדום, שזה הנצרות, והחמור זה ישמעאל. תראו איך אנחנו חוזרים, הכל התחיל מבראשית. ריב של אחים, מאז ועד ימינו אנו לא התפשרנו אחים בינינו. כי עשיו היה אחיו התאום של יעקב אבינו. תסתכלו, זה מתחיל מבראשית. וישמעאל אחיו החורג, הוא מאותו אבא, לא מאותה אמא, של יצחק.
אז תסתכלו מי בראשית, תראו, לא ידח מנו נידח, עד ימינו אנו. זה מתחיל מבראשית. זה לפעמים אני אומרת, כתוב בתהילים, הנה מה טוב ובניים ושבת אחים גם יחד. של המדרש, מה זה הנה מה טוב ובניים ושבת אחים גם יחד? הרי איפה אתה רואה שאחים יושבים יחד בשלום? מי בראשית אנחנו חוזרים אחורה? שני האחים הראשונים, קין והבל. לא רק שלא ישבו בשלום, אלא קם קין אל הבל ורצח אותו. אם אנחנו מסתכלים בכל, מי בראשית? אחר כך נסתכל על ישמעאל ועל יצחק, נסתכל על עשיו ועל יעקב. אבל אומר המדרש, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. הכוונה היא למשה ואהרון, תראו איזה אחים, תראו איזה אחווה בין פורת יוסף, תראו איזה יופי. היו, אהבו אחד את השני, ששניים אמרו, אנחנו מה? כי אנחנו כלום. התשבו את עצמם לכלום, לשום דבר, ומי שמשווה את עצמו לכלום, אז הוא שווה בערך לאותו אדם שמשווה את עצמו גם לכלום, כי הוא לא שווה לכלום, אין כלום, כלום זה שום דבר, זה לא... ואנחנו כולנו בעולם הזה כלום, כלום, אנחנו נמצאים פה וכמו רוח תיק, אנחנו לא נמצאים פה, כמו חלום, פתחנו את העיניים, נולדנו, ועצרנו את העיניים, חזרנו לקדוש ברוך הוא, נגמר, זה כמו שחוזרים בצבא, אנחנו מחזרים את הקיטבק, נגמר, סיימנו, חזרנו את הכל, ככה אנחנו מחזרים את הגוף, לאדמה, נגמר, כבר אין כלום, היינו גיבורים כאן, היינו מחזרנו ציוד, היינו גיבורים כאן, היינו בעלי גאווה, חשבנו שאנחנו צודקים, ביזינו אחרים, הרגשנו טוב עם זה, ומה הלאה? מה נשאר? כלום לא נשאר. אנחנו חוזרים רק עם מה שעשינו טוב בעולם הזה. שאני לא רוצה לדבר על הלא טוב, כי גם עם זה אנחנו חוזרים לשם. אבל נקווה שרק עשינו טוב בעולם הזה, ונהיה במקום טוב בעזרת השם. לכן זה מאוד חשוב. אז אנחנו, בכדי שאנחנו נגבור על השור שהוא עשיו, על החמור שהוא ישמעאל, כי שור וחמור זה גם 776. בכדי שנגמור עליהם ונביא את המשיח, אנחנו צריכים לעשות תשובה. שובו בנים שובבים, וזה הזמן של חודש אלול. זה מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו. ואני רוצה לתת לכם מתוך שופטים לקשור את זה עכשיו לתשובה. איך אנחנו קושרים את זה מתוך שופטים לתשובה? חכו שנייה, נמצא את ה... כאן, צריכה לפתוח לי שלא יח... איך אנחנו קושרים את זה? אני רוצה לבוא איתכם לסום תשים עליך מלך. כתוב, בפרשת שופטים, יש הלכה, סום תשים עליך מלך. Let's go. כן. בפסוק י, בפרק י"ז פסוק ט. אנחנו רואים בפרשת שופטים כתוב שום תשים עליך מלך. אני הולכת לתת לכם כלים איך אפשר לעשות תשובה לפני הקדוש ברוך הוא דרך שום תשים עליך מלך. ואנחנו נעשה את זה ביחד. תעקבו איתי בעזרת השם. אז אנחנו רואים כך. יש לנו פה הלכה, למרות שאנחנו לא נמצאים כרגע במצב שאנחנו מכתרים עלינו מלך בארץ ישראל, בית המקדש לא בנוי עוד השלישי, אבל תדעו לכם שטוב ללמוד הלכות, כי מי שלומד הלכה, שום תשים עליך המלך, זה הלכה. מי שלומד הלכה בעולם הזה, אומר עליו אליהו הנביא, שיש לו זכות לעולם הבא. למה יש לו זכות לעולם הבא? כי כשאתה לומד הלכה בתורה, זה כאילו אתה עשית את ההלכה. כאילו ממש ביצעת אותה. לכן מי שלומד חטאת, מי שלומד קורבנות חטאת ואשם ומנחה, ולומד אותם, הקדוש ברוך הוא מחשיב לזה כאילו הוא הקריב אותם. כאילו הוא עשה את זה, הלכה למעשה. עכשיו, מה זה שום תשים עליך מלך? אז אומר על זה ארי ז"ל. שיש שלוש כוחות בעולם הזה, כוחות מאוד חזקים, שנמצאים בתוך הגוף שלנו. אחד זה מחשבה, כוח שני זה רצון, ואחר כך זה מעשה. שלושה כוחות שקיימים בתוך הגוף שלנו, שנמצאים מחשבה, רצון לעשות, ואז המעשה שהולכים לעשות אותו. למה זה כל כך חשוב? אומר ארי ז"ל, שכל אחד מהם קשור לחלק רוחני בנשמה שלנו. קודם כל, איפה נמצאת המחשבה? המחשבה נמצאת במוח. במוח. איפה נמצא הרצון? הרצון נמצא בלב. נכון? אין דבר עומד בפני הרצון, הרצון נמצא בלב. איפה נמצא המעשה? המעשה בכבד.
מה עושה הכבד? הכבד מסנן את הדם, והדם הוא זה שמעביר חמצן לכל הגוף ומוציא פחמן דו-חמצני מהגוף, והוא גורם לכל הגוף שיוכל לעבוד. זאת אומרת שהמעשה נמצא בכבד שמסנן את הדם, אחרת הגוף לא היה עובד. עכשיו בואו תסתכלו, אם אני מסתכלת על הראשי תיבות של כל אחד מהחלקים האלה, אז זה מם, למד וחף. מה קיבלנו? מלך. מלך. איך זה מלך? תראו כמה זה יפה. עכשיו תראו, הארי זה על זכותו תגן אלינו אומר ככה. בואו נעשה, אבל תעברו איתי דבר דבר, אנחנו צריכים לה... כל חלק מזה קשור לחלק של הנשמה. לנשמה יש חמישה חלקים נשים יקרות. החלקים הם זה החמישה חלקים, והם נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. חיה ויחידה נמצאים תחת כיסא הכבוד, בעולמות העליונים אין לנו נגיעה בהם. אנחנו יכולים להזדקות בשלושה, בנשמה, רוח ונפש, פה בעולם הזה. איפה שוכנת הנשמה? הנשמה שוכנת כאן במוח. זה הנשמה. תרשמו לכם את זה כך שתוכלו לעבור איתי שלב שלב. איפה שוכנת הרוח? היא שוכנת בלב. ואיפה המשכן של הנפש? בכבד. כי אדם הוא הנפש, כתוב בספר דברים. למה אומר הקדוש ברוך הוא לא לשתות מהאדם? כי הוא אומר, כי אדם הוא הנפש. מי ששותם, הרי מה נהגו? אתם זוכרים? היו נוהגים פעם, הלוחמים של פעם, היו נוהגים לשתות את אדם ולאכול חיה, חיה ממש. מפרפרת בין חיים ומוות ואוכלים אותה. למה? שיהיו אכזריים. כי האדם זה הנפש. אז הם מקבלים תכונות של אותה אכזריות, של אותה חיה. כי האדם הוא הנפש. אז תסתכלו. לכן, מאחר באדם הוא הנפש, הנפש היא בהמתית. כל כולה רוצה להנות מהבלי העולם הזה. כל התאוות של העולם הזה היא רוצה. כל מה שקשור בעולם הזה, התאוות של העולם הזה, זה מה שהיא רוצה. זה הנפש. הנשמה שנמצאת במוח היא כולה טהורה. היא רוצה אך ורק לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. כולה נמצאת במקומות עליונים. אבל לעומת זאת, הלב, כאן הרוח, זה הלשון מוזניים. הרוח, הלב, זה הבטריה שלנו, זה הפלוס והמינוס. הלב מחליט אם לעשות טוב, או שהוא הולך לכיוון הנשמה, או שהוא הולך לכיוון הנפש. עכשיו, אם אנחנו הולכים לפי הסדר הזה של נשמה, רוח, נפש, אנחנו בעצם מלך, נכון? אם הנשמה שולטת על הרוח ושולטת על הנפש, הנפש תעשה, תהיה מחויבת לעשות מה שהנשמה רוצה, לעבוד את הקדוש ברוך הוא. נכון, זה סדר הדברים, אנחנו נהיה מלך, סוף תשים עליך מלך, הנשמה היא עליונה. אבל אם לא, מה קורה? אם הנפש הבהמתית שרוצה להתענג מממון בעולם הזה, רוצה להתענג מתאוות נשים, תאוות גברים, מכל הבלי העולם הזה רוצה להתענג, הסדר הוא הפוך. אם אנחנו מסתכלים על הסדר, הסדר יהיה, תסתכלו חף למד מהם, זה יהיה קלם. זה יהיה קלם. ואז תדעו לכם, נשים יקרות, שלא נדע זה יהיה קלם, כאילו כמו כללה, כמו לקלל. אבל אם את מסתכלת כבד, לב, מוח, אם את מסתכלת אם הסדר הוא ממוח לב כבד, אז זה מלך הראשי תיבות. אבל אם את מסתכלת על הראשי תיבות בבחינה הפוכה, שהנפש הבהמתית שולטת בכל הגוף, אז זה החף, למד, מן, זה קלם. זה בדיוק בסדר ההפוך. עכשיו אני רוצה לומר לכם. כתוב כך, מי רצה לומר על עם ישראל קלם? אז כתוב כך, ואל זועם בכל יום, כתוב בספר תהילים, וכתוב במשנה, וכמה זעמו, רגע, ואין כל בריאה יכולה לכוון אותה שעה. כתוב, ואין כל בריאה יכולה לכוון אותה שעה, חוץ מבלעם הרשע, דכתיב, ידע דעת עליון. אז שואל המדרש, אז אם בלעם הרשע יודע דעת עליון, כבר אמרתי לכם שהוא ידע בדיוק מתי הקדוש ברוך הוא כועס, אל זועם בכל יום, ידע בדיוק את הזמן, אבל אם הזעם הוא רגע, מה הוא יכול להספיק להגיד כבר לחס וחלילה לעורר את עם ישראל? מה הוא יכול להגיד? אתם יודעים מה הוא רצה להגיד? קלם. בדיוק זה, ומה גרם לו הקדוש ברוך הוא להגיד, אתם זוכרות? הוא תרועת מלך בו ומברך את עם ישראל. הוא רצה להגיד בדיוק הפוך. וכתוב שם, הוא תרועת מלך
בור. זה מה שהוא הוציא מהפה בפרשת בלק, במקום להגיד כלם. הוא רצה להגיד כלם, אבל הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות בכליות, הוא ידע שהוא רוצה להפוך את הסדר, שלה, את הסדר כאן. אנחנו, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה שום תשים עליך מלך, שהנשמה תשלוט ברצון של הלב ובנפש. אבל הוא רצה להפוך את הסדר, שהנפש תשלוט בכולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? גרם לו להוציא מהפה ותרועת מלך בו. זאת אומרת שהסדר יהיה מוח, לב, כבד. ולא להפך, תראו כמה זה יפה. הוא רצה והקדוש ברוך הוא לא נתן לו חס וחס ושלום לעורר את עם ישראל. עכשיו נשאלת השאלה, אז איך אנחנו מתגברים? איך אנחנו עוזרים לעצמנו לפתור את זה? איך אנחנו גורמים לעצמנו להיות מלך? שכל אחד ימליך את הנשמה על הגוף שלו. כי אתם יודעים, רשעים, הנשמה כבר לא נמצאת איתם. היא נמצאת רק בחבל, חבל יעקב, אבל היא כבר לא נמצאת סביבם להגן עליהם. נמצאת רק הנפש הבהמתית, כי הם שקועים בתוך הבלי העולם הזה. אז תגידו לי, אבל כן, בלי חלק מהבלי העולם הזה, לכאורה אכילה ושתייה, כל הדברים האלה, זה צרכים שאם לא, אם לא היה יצררה, לא היינו עושים אותם, כי היינו רוצים להיות רוחניים, לא היינו רוצים לדבוק בגוף, היינו שואפים לצאת החוצה להיות עם הקדוש ברוך הוא. אבל המטרה היא שנקדש את כל הדברים האלה, את כל מה שאנחנו עושים, אכילה ושתייה, כל דבר, כשאנחנו הולכים לשירותים, אנחנו עושים את השמישמית, המטרה היא להעלות את זה לרוחניות, המטרה היא לעשות את זה לשמה, זה התפקיד שלנו, לא להשתמש בזה רק בשביל התאווה עצמה ותו לא, אלא המטרה היא להעלות את זה ברמה, להעלות את זה גבוה גבוה. זאת המטרה האמיתית. אומר הבעל שם טוב, במקום שאדם חושב שם הוא נמצא. תדעו לכם על מה, למה הכוונה? הכוונה אם בן אדם, אם אדם הוא עצוב ונמצא באיזה דיכאון, שם כולו נמצא, הנשמה הכל נמצא שם. אם אדם מחליט להרים את עצמו אפילו שהוא בדיכאון, אפילו שהכל לא טוב, הוא מרים את עצמו מהמקום הזה, הוא ימצא במקום יותר גבוה. כי במקום שאדם חושב שם הוא נמצא. אם לדוגמה עכשיו צר לי ואני חושבת וואו אני עכשיו בים, עכשיו אני, שם אנחנו נמצאים, כי כאילו הנשמה, הגוף מוגבל בזמן ובמקום, אבל הנשמה לא מוגבלת בזמן ובמקום, היא יכולה לצאת החוצה ולחזור. איך היא יוצאת כשהיא נחה בלילה? היא יוצאת וחוזרת. מדיטציה. זאת אומרת, היא יכולה לקום ולצאת, רק הגוף מוגבל. מסכנה הנשמה, היא כלואה בתוך הגוף, והיא רוצה לעשות טוב, כל כולה טוב, היא אומרת ריבונו של עולם, אבל הוא לא שומע לי, הגוף הזה לא שומע לי, אני רוצה שיהיה סך. אבל היא רוצה ש... אבל היא נהנשת בסוף איתו, בסוף אין לה ברירה, היא נהנשת איתו בסוף. אז לכן חשוב שאנחנו נתעורר עכשיו, לא מחר, יפה שעה אחת קודם של התעוררות. זה יכול לקרות שאני שמה לא אוהבת את הגוף או משהו כזה? היא מסכנה, היא לא יכולה, היא נמצאת איתו ורוצה, היא סובלת איתו מהיום שהאדם נולד עד היום שהוא מת, היא סובלת איתו ועוד אחר כך היא נהנשת איתו. מה עם מדיטציה? עד כדי כך, אבל זה צריך לעשות תשובה, זה לא מספיק לעשות מדיטציה. לא, אבל מה עם מדיטציה? זה גם הרי חלק מרוחניות. זה חלק מרוחניות, כן. אבל צדיקים גדולים ידעו לעשות מדיטציה בצורה כזאת שייצאו לישיבות של מעלה. הנשמה יודעת שהם שני דברים, שהיא נשמה בתוך גוף. אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שאנחנו בן אדם וזהו. לא, בטח שאנחנו יודעים. לא, אנחנו יודעים, הנה עכשיו באת ולמדת. אז את יודעת, זה כבר בתודעה, זה כבר לא, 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 בתודעה זאת אומרת שזה כבר נכנס פנים, זאת אומרת אם זה היה בתת הכרה, הוצאנו את זה מתוך התת הכרה להכרה, שאנחנו בעצם זה רק לבוש חיצוני, זה כמו שאני מתעטפת עם הסוודר כאן מעליי, ואני אוריד אותו, זה רק עטיפה. הגוף זה עטיפה לנשמה. כן, אבל אולי לא הסברתי נכון. עכשיו הנשמה לומדת. היא באה לשיעור, נכון? היא כן, היא עכשיו, היא שלך. את אחראית למה שיקרה איתה. אם היא תיענש או לא תיענש אחר כך. כי הגוף זה הבל הבלים, זה חוזר בחזרה לאדמה. לא נשאר ממנו כלום. אבל הנשמה זאת שאחר כך מקבלת את כל העינויים. לכן חשוב שהיום נתעורר ונזכור שזה הבל הבלים ונתחיל לעבוד על הנשמה, נתחיל לזכות אותה במצוות ומעשים טובים. עכשיו איך אנחנו עושים את זה? אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, קודם כל, כל דבר מצווה שאנחנו באים לעשות, שנוריד את כל הנגיעות האישיות ממנו. זאת אומרת שלא נעשה חס וחלילה בשביל לקבל כבוד מאנשים,
או שיראו אותי, כשאנשים תראו אותי, רק בכדי שיוכלו לדבר עליי, שאני אבדוק את עצמי שמה שאני עושה זה באמת לשמה, למה? כי כשאני לא עושה כשאני לא עושה לשמה, המצוות האלה הולכות לסטרא אחרא של עונדי מצרות. הוא ניזון, כי הסטרא אחרא ניזון מקדושה. רק כשאנחנו עושים לשמה, המצוות הולכות תחת כיסא הכבוד. לכן קודם כל אדם צריך לבדוק את עצמו, שמה שהוא עושה זה בלי מניעים אישיים. לא בשביל שיראו אותי, אלא בשביל שבאמת אני עושה כי אני רוצה לזכות את הרבים. בשביל זה אני עושה את זה, לא בשביל שום דבר שאני אקבל מזה שכר. אני רוצה להמשיך ולומר לכם, דבר נוסף, הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, בראתי יצר הרע ובראתי לו תבלין. ומה התבלין? התורה. כשאדם עוסק בתורה הוא מקבל כלים, הולך לשיעור תורה, לומד תורה, מקדיש זמן לקרוא תהילים, ללמוד תורה, מצווה גדולה בחודש שלו לקרוא תהילים, לומד תורה. תדעו לכם נשים יקרות, כשאדם עושה את זה, התורה היא האש ששורפת את יצר הרע, היא עוזרת לו להתגבר. כשאדם כועס שיקרא תורה, כשאדם צר לו ועצוב לו שיקרא משהו בתורה, אפילו אם הוא לא כל כך מבין, אל תדאגו, האותיות עצמם שהוא קורא זה מלאכים. ברגע שהוא קורא הם עושות כבר את התפקיד מעצמם. לכן חשוב לקרוא, גם אם לא ממש מבינים. תגידו לקדוש ברוך הוא לפני זה, תדע הקדוש ברוך הוא. לפעמים אני גם לא קורא נכון את הניקוד, אבל אתה תסדר את הנקודות למעלה. כי אתם יודעים, כשאדם ששליח ציבור קורא בתורה והוא לא קורא נכון, או שאדם קורא בתורה ולא קורא נכון, עולות האותיות למעלה, המילים עולות, הריבונו של עולם, ראית? לא קראו אותי נכון, כי האותיות עצמם זה הגוף, והנקודות זה הנשמה של הגוף. הנקודות הן הנשמה, כי אם אתם משנים את הניקוד, אתם משנים את המשמעות של המילה. זאת אומרת שהניקוד זה הנשמה, והאותיות עצמם זה הגוף. אז תראו כמה זה חשוב אפילו הדברים האלה. אז תורה זה כנגד יצר הרע. אז חשוב ללכת לשיעורי תורה, חשוב ללמוד, בייחוד נשים יקרות, שאנחנו עיקר הבית, שעלינו עומד הבית. אם אנחנו לא יודעות, אנחנו לא בכוונה גם יכולות לגרום לעבירות בתוך הבית, לנו, לילדים ולבעלים. חשוב שאנחנו נלמד. ברגע שאנחנו יודעות, אנחנו זכות את הרבים. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שמירת העיניים, כבר הסברת לכם קודם, ולא תטעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מאוד חשוב להקפיד לשמור על העיניים, להשתדל לראות דברים טובים, ממש להשתדל לא לראות, להשתדל לא להתייחס לדברים שהם לא כל כך טובים. זה מאוד חשוב, כי העיניים זה 26 כפול 10, זה שם השם בקדושה. אתם יודעים שכל דבר ב-10 זה מניין, זה לא סתם שם, השם בקדושה. אני רוצה להמשיך ולומר לכם, צריך לאכול מאכלים כשרים. דיברתי איתכם שבוע שעבר על פרשת שמיני, על כשר ולא כשר, וגם השבוע כשקראנו את פרשת שבוע שעבר, ראה, היה תזכורת לכשר ולא כשר. חשוב לאכול כשר, זה מאוד חשוב. כי תדעו לכם, מה שאנחנו מכניסים לגוף, לתוך הפה, זה תיקון. מה שאנחנו מברכים עליו זה תיקון. אם אדם, אם הנפש שכלואה בתוך אותו חומר שלא עשינו לתיקון, אנחנו בולעים את זה, ואנחנו מקבלים, מתערבת בדם שלנו, אנחנו מקבלים את התכונות של אותו דבר. חלילה וחס אדם אוכל חזיר, הוא מקבל את זה בתוך הדם שלו, את התכונות. כי הדם זה הנפש. זאת אומרת שחשוב להקפיד לאכול כשר, מאוד, לא משנה איפה אתם, לקחת אתכם לכל מקום. לא לוותר ולעשות הקלות אדם לעצמו, כי תדעו לכם, כולנו, הנשמה נמצאת בתוך הגוף עצמו, היא מולבשת בפנים. כמו שלגוף יש רמה חברים ושעשה גידים, ככה יש לו נשמה, רמה חברים ושעשה גידים. דבר נוסף, לגברים הנחת תפילין. הנחת תפילין מקדש את המוח, את הנשמה, ובזרוע כנגד הלב מקדש את הלב. לכן חשוב מאוד הנחת תפילין, ממש להקפיד. אפילו אם הילדים לא רוצים לעשות הכל, לפחות הניחו תפילין ויגידו שמע ישראל. מאוד חשוב הנחת תפילין. דבר נוסף, כתוב במסכת ברכות, תראו זה מאוד יפה במסכת ברכות. כתוב כך, אמר רבי שמעון בן לקיש, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. אתם זוכרים שאמרתי לכם, דיברתי אתכם בפרשת בלעם על זה, ששאלתי לכם מדוע הקדוש ברוך הוא צריך לכעוס? יש רגע אחד שהוא כועס, למה צריך לבוא כעס לעולם? הרי כעס זה אדם ששולט בכעס, שולטים כל מיני גיהינום. אז למה צריך שיהיה כעס בעולם? הקדוש ברוך הוא מביא את הכעס בדיוק בשביל מה שאני מקריאה לכם עכשיו. כעס דקדושה, בכדי שהאדם לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע.
הכעס היה רק בשביל להרגיז את היצר הטוב על יצר הרע. למה? בכדי שלא נמעד. שהיצר הטוב יכעס, יגיד ליצר הרע, מה פתאום? תשתוק, אל תתערב בעניינים שלי. תביא לי שיצא מצוות ומעשים טובים רק בשביל זה. הרוגז הוא רוגז דקדושה, הכעס רק בשביל זה. ולכן אומר שנאמר, רגזו ואל תחתאו. את מי להרגיז? את יצר הטוב על יצר הרע. לא אחד את השני חס וחלילה, אלא אנחנו בתוך עצמנו את יצר הטוב על יצר הרע. שנאמר, רק שנייה, ואם ניצחו מוטב, ואם לאו יעסוק בתורה, אם הוא לא ניצח את יצר הרע, שיעסוק בתורה. כבר התוכן הרוחני של מה שילמד בתורה יקיף אותו, האותיות יקיף אותו, ויהיו מלאכים שהגנו עליו. הוא יוצר לעצמו מלאכים שהגנו עליו. שנאמר, אמרו בלבבכם, אמרו לבלבבכם, סליחה, אם ניצחו מוטב, ואם לאו יקרא קריאת שמע. תגידו, וואו, קריאת שמע. לא הצלחנו לנצח אותו עם התורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר פה רבי שמעון בן לקיש, בשם הקדוש ברוך הוא צריך לקרוא קריאת שמע. מה המיוחד של קריאת שמע? קריאת שמע, תסתכלו. כבר אמרת לכם שהראשי תיבות של ככה, כשאני כותבת קריאת שמע, קריאת שמע, אני לוקחת את הראשי תיבות, קוף ושין, זה כנגד קנאה ושנאה, קודם כל קנאה ושנאה, כבר אני מתכנת להגיד, כבר קנאה ושנאה, קוף זה קנאה, שין זה שנאה. עכשיו בואו נסתכל על המשפט הראשון, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אם אני לוקחת את האות הראשונה במילה שמע ואת האות האחרונה במילה אחד, מה קיבלתי? שד. קריאת שמע היא כנגד מזיקים. קריאת שמע בפירוש היא כנגד מזיקים. תיקחו את האות הראשונה ואתם תראו שקריאת שמע היא כנגד המזיקים. שדים, דברים לא טובים. שד, מה זה שד? דבר נוסף, כתוב כך בספר ויקרא, דרך אגב אנחנו תמיד אומרים בתפילת הפסוק הבא, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית וירבה לשיבה פה ולא יאיר כל חמתו. אז אומרים בתיקוני הזוהר דבר מאוד יפה על זה, כתוב כך, והוא רחום דא עוון ולא ישחית דא משחית והרבה להשיב אפו דא אף ולא יאיר כל חמתו דא חמה. אומר, אז תיקוני הזוהר אומרים כך, יש ארבעה מזיקים בעולם והם נמצאים כל הזמן, אני ארשום פה את הדברים ככה, שמע, אני ארשום כך, זה יותר, ואז אחד, ארבעה מזיקים בעולם, פה אני אשים את זה, ישים ודלת, והמזיקים הם אלה, שלא נדע מצרות לא עלינו, אבון משחית, יש לנו אבון משחית אף בחימה. תראו איך קריאת שמע מוציאה את כל המזיקים. אתם לא מאמינים איך היא מזכה אותם קריאת שמע בכוונה. כשאנחנו קריאת שמע, תסתכלו, האות האחרונה היא דלד. צריך לכוון בקריאת שמע בדלד, להאריך בדלד, למה? כי דלד בגימטריה זה ארבע, זה הפעם ארבע מיתות בית דין, סקילה, שריפה, הרג וחנק. אני לא הבנתי את זה. דלת של אחד זה ארבע מיתות בית דין, זה מורה על ארבע. צריך לכוון בדלת, להעריך בדלת, שאת אומרת ד, ד, לשמוע שיהיה הבדל בין דלת לרייש חס וחלילה, כי רייש הופך את האחד חלילה וחס לאחר, את מבינה? זה הכל על חודה, על קוצו של דלת. כי הרי איך כותבים, תסתכלו, הרייש כתוב כך והדלת זה החודה של דלת, פה אתם רואים? על קוצו של דלת. מה עושה הסתרא אחרא? רוצה לגרום לנו להתבלבל בין הדלת לרש. חובה להדגיש את הדלת בסוף. למה? אדם שרוצה לשים את עצמו לקידוש אומר לעצמו ככה, לא יודע מה עשיתי היום, כל מה שעשיתי, מבקש ממך הקדוש ברוך הוא, תראה כאילו אני בא ושם את הנשמה שלי על קידוש השם, כאילו אני עובר ארבע מיתות בית דין, סקילה, שריפה, הרג, חנק. לכן ארבע מיתות בית דין זה הדלת האחרונה של האחד.
אבל אני רוצה להראות לכם, כנגד ארבעת המזיקים שאנחנו אומרים אחד, מה אנחנו רואים? המזיק שהוא פה המם זה המשחית. תסתכלו, עין כנגד אבון, אף זה האלף, וחימה זה החטא. כשאנחנו אומרים שמע ישראל, אנחנו בעצם מוציאים איתנו את השד, את המזיקים, ומי הן המזיקים? תסתכלו על האותיות שמשלימות את שמע ואת אחד, שהן לא כלולות בשד. המם זה המשחית, העין זה האבון, א' זה אף, וח' זה חימה. אנחנו בעצם באמירת שמע ישראל מעבירים עלינו את כל המזיקים. בטח, אדם לפני מיטה צריך למסור את נשמתו לקידוש השם. בא מלאך המוות לפניו, בא מלאך המוות לפניו ולא נותן לו, לא רוצה שיגיד שמע ישראל. כי אם הוא אומר שמע ישראל זה כאילו עושה תשובה לקדוש ברוך הוא, והוא לא רוצה שיגיד. לכן תסתכלו, כשאנחנו אומרים שמע ישראל אנחנו מוצאים את כל המזיקים מעלינו, כי במילה שמע ואחד מופיעים כל המזיקים. אז כשאומרים את זה ומכוונים לזה, אנחנו מוצאים את כל ארבעת מלאכי משחית. איריס, מה זה אף? זה מלאך משחית, זה השם שלו. זה של ארבעה מלאכי משחית. שלא נדע מצרות לא עלינו, זה משחית. אבון אף אחד, הם יורדים למטה, בשעה שאתם רואים שיש צרות בעולם, ומגיע משחית אל המשחיתים. יש חמישה, אבל בדרך כלל זה ארבעה אלה. אלה המשחיתים, שלא נדע, כשבאו, כשחטאו בעגל, הם ירדו המשחיתים, ומשה רבן התגבר על שניים. זה לא פשוט. המשחיתים, ואז שיוצא המשחית לרחוב, הוא קורא אצל כל בן אדם במצח את האבונות שלו. אפילו הצדיק הכי גדול, כי אין אדם בארץ שיחיה ולא יחטא. אין כזה דבר. ועל המצח כתובים האבונות. לכן, בפירוש אומר המדרש, שיוצא המשחית, אדם יישאר בבית. לא יצא החוצה חס וחלילה לחס ושלום. איך אנחנו יודעים שיש בחוצה? אנחנו עושה תשובה, לא יהיה משחיתים. אנחנו נסלק אותם. נגיד שמה ישראל. אנחנו נגיד שמה ישראל, ובכוונה. וכשאומרים שמה, חשוב שהאצבע תהיה כאן הזרת, והגודל כאן, ועשינו שין. ואז שין, חשוב שתהיה עוד שין של שמירה, של אברהם, יצחק ויעקב. זה חייב להיות ממש ככה, ככה להניח את הידיים, ממש ולהדגיש אותו. ולהדגיש, ופה זרת, ופה אגודל כאן על העיניים, ויש את השין של שמע ישראל, השין של התפילין. כן, זה מאוד מאוד חשוב. וראו כל וראו עמי ארץ, כי שם השם נקרא עליך. ויראו ממך. חשוב השין הזאת. כן. אז את אומרת להגיד שמע ישראל, השם נותן השם אחד. כן, את הדלת להדגיש. את הדלת. ואני זה שהעצבנים... לא. לא, לא, להגיד. שמישהו עצבני והוא רוצה להירגע. זה בכדי שלא נעשה חטאים. אם את רוצה להירגע, את יכולה להגיד שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. או שאתה לא עושה. לא, אם את משחדת. לא, את שם השם. אבל, אחי, זה אמרים שמע בכדי שיעזור לך, הקדוש ברוך הוא, לנתק את עצמך וחזרה לדרך. יש תפילה של הרמב״ם, גרת הרמב״ם, שאומר שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס שהיא מידה רעה להכתיב בני אדם. אני לא ממשיך, אבל את מבינה, זה מרגיע. אני למשל אתמול בעבודה מול מישהו, מה זה יצבן אותי? אני כבר באתי את זה, לא תפוס את עצמי, אני ככה, אני לעגלה ואני מלמדת לעצמי את התפילה, ואני ככה ואני ככה הרגעת את עצמי. חברה מסתכלת לידי, אומרת, תגידי, מה אנחנו עושים? איגרת הרמב"ן היא מעולה, וישר כוח לעיין בה כל הזמן. ופעם בשבוע קוראים אותה, היא מאוד מרגיעה את הנפש. ואני רוצה לומר לכם, לפני 10 שנים הביאו לי את זה. יישר כוח, מאיה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תשימו לב. כתוב, אם קריאת שמע לא עזרה שנאמר, אל משתפכם אם ניצחו מוטב, לא ניצח את יצר הרע ואם לאו, יזכיר לו יום המיטה. הקדוש ברוך הוא אומר, אם לא הצלחתם בקריאת שמע להתגבר על יצר הרע ועדיין אתה עבוד שם, יזכיר אדם לעצמו את יום המיטה, שבעצם כלום הוא עפר ואפר. אז אחרי מה בדיוק רצים? מה הבעלה הזאת? אין לאן לרוץ, כדאי לחכות רגע, לעשות את רצונו של ריבונו של עולם, לעשות את הדבר הנכון. אנחנו עפר ואפר ואתה כל העולם. כן, ואתה בדיוק, אין עוד מלבדו, הוא בעל הכרם, הוא מושך בחוטים. זה נראה כאילו הכל הוא על פי הטבע, אבל טבע מלשונו זה מלשון תביעה. זאת אומרת, אנחנו טובעים בתוך השקר ואנחנו לא רואים את האמת.
האמת היא שהקדוש ברוך הוא מושך בחוטים, הוא ריבונו של עולם. הטבע הוא גימטר של אלוקים, הטבע זה אלוקים. אבל אני רוצה לומר, בתוך הטבע תמון, אבל לא רואים את זה, כשאת הולכת ומסתכל ביום יום, את לא מרגישה תמיד שזה, את חושבת שזה טבעי, ככה קורה, ככה מנהוגו של עולם, אבל שום דבר לא טבעי, הכל הוא ניסי. זה לא טבעי שעלה נושר מהעץ. זה לא טבעי שצמח צומח, לא טבעי הילודה, לא טבעי לקום בבוקר, שום דבר לא, הכל מהקדוש ברוך הוא, זה הכל הקדוש ברוך הוא מהשפע שלו מחלק לכולנו. אבל הוא מחכה שאנחנו נעשה עם ישראל תשובה, וככה נזכה את עצמנו ואת כל העולם כולו. אז אני רוצה לומר לכם במילים האלה, נשים יקרות, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעשות תשובה שלמה לפניו בעזרת השם. שיגיע משיח, צדקנו במהרה בימינו, אמן. שיגיע מבשר אליהו הנביא, אליהו, תשמע אליהו, עובד עם אמרה בנו, משיח בן דוד, אליהו הנביא, זכור לטוב. ולם ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ברבים, הלכה כרבים. אמן. יישר כוח, נשים יקרות.